לצלם את זה, למה לא? אמרתי, אז זה חבר במושב, אחי ספר. אמרתי, עזוב, שניהם אוכלים לו את הראש על האינסטגרם, אחי, אתה צריך לעשות אינסטגרם, תוכן, חרטות, בלגנים. שאמרתי לו, אתה עזוב שטויות, תחזק, אמרתי לך, כאילו, הוא דיבר איתך על זה, להיות הספר המחזק, מה שנקרא. תעלה את מי שאתה, נקודה, כי האינסטגרם שלך לא שווה פרנסה. אתה תבוא ממודיעין לגינתון, היית בא אם זה לא היה חבר שהכרת ככה? לא. אתה מבין? אז מי יבוא אליו דרך השאלה האינסטגרם? אבל כאילו מה השיווק של ספר? יפה. אז זה מה שאני בא להגיד, הוא ספציפית, אני לא אכנס עכשיו לכל הספרים, כי כל הספר יש לו את המקום שלו. בן אדם בתל אביב, או ברמת גן, פתח תקווה, שיש לו קהל גדול סביבו, יכול לעשות אינסטגרם. נכון. כי יכול להיות דיבור באיזה בית ספר תיכון, יאללה, התיכון הזה תמיד כאילו פתאום נהיה איזה משהו ויראלי, שזה חברים והכל. וטיסלם, באים אליו. אבל הוא גר במושב, ויש יתרון למושב, אנשים מכירים אותו, ואת אבא שלו, ואת סבא שלו, ואת דוד שלו, ואת כל המשפחה שלו, ואם הוא רק רושם בן אריה הספר, אז אנשים יודעים מי זה. אתה מבין? עכשיו יש במושב 2,000 איש, אני לא ידעתי את זה. 2,000 איש כבר יש לנו במושב. עכשיו במושב ממול כנראה יש גם 1,000, 2,000 איש גם כן. אמרתי לו, אח שלי יקר, כל מה שאתה צריך, פלייר יפה, עם איזה, אתה יודע, כרטיסייה כזה למעלה, של איזה כמה ניקובים. ומה שאתה צריך זה פשוט לתת לאנשים או תספורת ראשונה חינם לגמרי, ואז אתה מביא את כולם לתספורת, או אם אתה רוצה תעשה 50%, ותספורת שישית מתנה. הוא גם מוכן לשים 50%. אחי, ברור. אין לו בעיה. מה הבעיה לתת 50%? אתה מביא לקוח, כי תחשוב, אצלך זה אחרת. הוא בנוי על זה יש משהו שנקרא קק, זה כמה שווי לקוח שלך לאורך הזמן. שעכשיו בא אליך לקוח, יכול להיות שאתה תראה לאורך הסטטיסטיקה, שכשמישהו קונה, עוד 2 קונים אחריו גם כן. אז לקוח לא שווה 4,000, הוא שווה 12. נכון, כי זה תהליך לטווח, זה כמו לג'ל. אצלו, בדיוק, הפעם הראשונה לא מעניינת, כי עכשיו הסתפרת אצלו, היה לך כיף, היה לך טוב, סיפר אותך חשמל, יש מצב שתבוא לפחות פעם ב3 תספורות שלך? נכון. אם עכשיו היה לך גם כרטיסייה שתספורת שישית חינם, אז היית בא? מבסוט גם, נכון? עכשיו מה אמרתי לו בכלל? בגלל שהוא בן אדם של תורה, אמרנו בוא נמצא איזה מילה של איזה 5 אותיות, איזה משהו, וכך כל פעם כאילו אני תגזור איזה מילה, כאילו תעשה איזה דף כזה מגניב, איזה לוח כזה של כל האנשים שמסתפרים, וכך כל פעמות ותשים למישהו ליד השם, עד שנהיה לו כאילו המילה הזאת מתוך התורה, אתה מבין את הכוונה? וברגע שנהיה לו המילה מהתורה הוא מקבל את התספורת. סתם איזה גימיק חמוד כזה. אבל כל הרעיון זה שפשוט הוא היה הולך לדואר, בפעם אחת הולך לדואר במושב, משלם שקל, וזהו, שקל, חצי שקל, יודע מה, שקל וחצי. לפלייר. מחלק ככה, 400 תיבות, אפילו יותר, או שם ככה על השער של אנשים, אתה יודע, בהכי קליל שיש במושב, בהכי קליל שיש בעולם, וממלא את המספרה, כי מי היה אומר לו לתספורת של 50% חינם? נכון. של 50% הנחה. גם זה קרוב לבית, יש לך אחלה בונוס, אחי. קרוב רצח, מרחק הליכה. אתה הליכה. הולך להסתפר, הולך לבית. אתה אומר, בוא'נה, איך לא ידעתי שיש פה מספרה במושב? איזה פדיחה. אתה יודע מה אני חושב? שההתקדמות של בעלי עסקים, זה לא דווקא השיווק והמחירות והדברים האלה. זה הרבה במיינדסט. תראה כאילו הרבה חבר'ה שהם כאילו, הנה יש לי כאילו מלא, אתה יודע, זה עסק שיכול להתפתח, אבל איפה הוא נתקע? בהתקדמות שלי. אתה מבין? וזה כאילו מלא עסקים כאלה, שאתה אומר בוא למה בן אדם לא מתפתח. הבעיה זה שאתה גם היום לא יכול לדעת מה אמיתי אבל. כי איך אתה עוד יכול לדעת מה אמיתי? אומרים לך כך וכך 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 ותעשה את זה, או שתעשה ממומן או שתעשה אורגני, או שבכלל עכשיו תלך למישהו שיעשה לך את הדברים האלה, או תעשה את זה בעצמך, או תלך לליווי של עסקי, או תלך לליווי מחירות, או תלך לליווי... די אחי, מה... ואז עכשיו אני אגיד לך מה הקטע. הקטע זה שיש תוצאה 10. ולתוצאה 10 אפשר להגיע בהרבה דרכים. אפשר להגיע ב-1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1 ועוד 1, אפשר להגיע ב-5 ועוד 5, אפשר להגיע ב-20 פחות 10, ב-100 חלקי 10, ב-1 כפול 10, אפשר להגיע במלא דרכים. מלא. נכון. וכל דרך היא נכונה, אף אחד לא יגיד מה הדרך היא הנכונה. ואני אגיד לך יותר מזה גם, לא סתם אומרים כל אדם הוא אדם בפני עצמו, מיוחד בפני עצמו. אז הדרך שלי בהכרח לא מתאימה לך. בהכרח. אני יכול ללמד אותך את מה עבד לי, ואתה תיקח מתוך זה את הנקודות, ואנחנו ננסה להתאים את זה אליך, ובסוף גם אתה תצטרך להתאים את זה אליך. גם אם ההצעה הכי טובה שהבאתי בעולם, אני כתבתי לך, אם היא לא שלך, היא לא עובדת. נכון. אם אני לא בליווי שלי של לבנות איתך הצעה, לא הוצאתי ממך את הדברים, ולא נתתי לך לכתוב אותם, ולך להרגיש שזה בא ממך, ולא רק להרגיש, באמת, לדעת אפילו, לא להרגיש, לדעת שזה בא ממך, ואתה מסתכל על זה בסוף ואתה אומר, אוקיי, זה אני, בעזרת מישהו, אז זה לא יישב.
בוא'נה, אז אתה יודע, זה גם עונה לי על איזה תשובה. כי אני חשבתי, מה הקטע בייעוץ עסקי? כי זה מישהו שמלווה אותך. ואתה בסוף אומר, תשמע, הוא מלווה אותי והכל, אבל זה לא אני. זה על סמך ההצלחות של ממומן, על סמך ההצלחות של אינסטגרם, אתה יודע, של קורסים, של דברים. בסוף בן אדם כאילו אומר, תשמע, אחי, אני רוצה לשבת עם עצמי, לראות מה אני אוהב. אני פיתחתי את העסק כי אני אוהב אותו. מה כאילו יגרום לי לאהוב בשיווק גם? נכון, שאנשים יבואו אליי ואני אגיד, וואלה, שומע, כיף לי, אחי. נכון. שמע, הראיתי לך שכתבתי דף נחיתה לא מזמן. נכון. הראיתי לך אותו. נכון. שילמתי עליו לא הרבה, אבל גם לא מעט, ולמישהו שאני מכיר, כאילו, אז שילמתי לו יחסית הרבה יחסית לקרבה, וגם אני לא מתחרט על זה, הוא בן אדם מקצוען על, ולא סתם באתי אליו. סיימת איתו תהליך? לא, לא תהליך, לכתוב דף. אוקיי. לכתוב פשוט את הקופי לדף. עכשיו, אני מניח שאתה יודע, אני יודע לכתוב קופי לדפי נחיתה, וכתבתי לאנשים קופי לדפי נחיתה. נכון. רק רציתי מישהו שיוציא את זה ממני. שתבח שמו לעד. רציתי מישהו שיוציא את זה ממני. עכשיו, כשהגעתי אליו, מרוב שהוא מקצוען, הוא קצת צעיר, אבל מרוב שהוא מקצוען הוא רץ. והוא לא שאל אותי, מה באמת אני רוצה להביא. אם זה נכון לי. והוא הוציא ממני כל מיני נקודות. עכשיו, אני מסתכל על זה וזה סיפור טוב, זה סיפור נכון, הוא גם יסלוק. אבל אני מסתכל על זה היום וזה לא אני. והדף הזה לא יעלה בצורה הזאת. כי אני לא מרגיש איתו בנוח. אתה מבין את הכוונה? אני מסתכל עליו, אני אומר זה מעולה, אבל זה לא הסיפור שאני רוצה להעביר, זה לא מה שבאמת, כשאני יושב ומדבר, זה לא אני, זה מישהו אחר. ואז אמרתי, אז סבבה, אין בעיה, קודם כל הכסף כפרה, זה לא באמת זה. הנקודה פה היא להגיד שגם אם אני לא יודע שיווק, ואני יודע שיווק, אבל גם אם אני לא יודע שיווק, אם אני אכתוב משהו, אני, בעצמי, אז אני אוציא את עצמי. עכשיו נכון, אולי זה לא יהיה בתסריט מאוד מאוד מדויק, זה לא יהיה במבנה מאוד טוב, אולי לא באמת יגיע אחוז מאוד גבוה של המרה. אבל ביחד עם זה אני חושב שהתוצאה הטובה ביותר זה לא שמישהו יכתוב לך לבד, זה לא שאתה תכתוב לבד, זה שיהיה באמת איזה משהו שיוכל להוציא ממך את הדברים. וזו אמנות שמאוד קשה לעשות, כי אתה צריך גם בתור בן אדם ששואל את השאלות, לנתק אגו לגמרי, ולהגיד אני לא יודע. כי אם אני אביא את מה אני, כאילו אני יודע, אבל אני לא יודע, אתה מבין? כי אם אני אביא את מה אני יודע, ואת מה אני חושב, אז זה יהיה שלי, זה לא יהיה שלך. נכון. עכשיו, שאל אותי בדיוק לא מזמן, אחד המלווים שלי אמר לי גם, אני רוצה כאילו, אמר לי על מישהו כזה, על איך שאני עונה, אמר לי, למה אתה לא אומר לו? כאילו, באתי כדי שתגיד לי, תעשה X. אבל זה מה שעשית גם, לא? כן ולא. התחלת ככה. כן, פעם זה מה שהייתי עושה, פעם הייתי אומר לאנשים, תעשה X, כי הייתי בטוח שזה ה-X, כאילו זה מה שצריך לעשות, זה עבד לי, זה מה שעושים, זה מה שהם למדים, זה מה שעושים. ואז אתה יודע, עם הזמן אתה לומד, אתה נותן את ה-X, אבל אתה נותן גם פתח. זאת אומרת, שמה, יש א', ב', ג', ד' שעובד, יש את הדרך הזו, יש את הדרך הזו ויש את הדרך הזו. אני עושה את הדרך הזו. עובד לי כי א', ב', ג', ד'. אתה רוצה? בוא נראה איך זה מתאים לך גם. אבל יכול להיות שהדרך שלי לא מתאימה לך. הנה, אתה אמרתי לך, תעשה שיווק בגוגל. אני עד היום לא הייתי צריך לעשות שיווק בגוגל. בקרוב סיכוי מאוד גדול שאני אצטרך, כי אם אני רוצה עכשיו לעבור בצורה מסודרת מהעסקים שלה, 5 ספרות, אפילו 6 ספרות בחודש, לעסקים של 7-8, הם לא נמצאים באינסטגרם. הם מחפשים בגוגל, אפילו בלינקדין בכלל. אתה מבין את הכוונה? צריך לשנות לגמרי את איך שאתה צריך לעבוד. אז מי אמר שמה שעבד לי יעבוד למישהו אחר? אתה מבין את הכוונה? דיברנו על זה שהאנשים העשירים באמת לא נמצאים באינסטגרם. נכון? אז אני אומר, אני אחדד את זה, קודם כל אתה צודק, העשירים האמיתיים מגיעים לאינסטגרם אחרי שהם עשו את הכסף שלהם, אם הם נמצאים שם. מבין את הכוונה? הם גם נמצאים שם אולי לא בהכרח לעסק. קודם כל אם. נכון. הם לא צריכים את האינסטגרם, לא על זה מתבסס ההכנסה שלהם. נכון. ההכנסה שלהם היא עובדת בלי קשר, והרשת החברתית עוזרת להם או להביא את מה שהם צברו עד היום באמת, כי בן אדם שבאמת עשה המון כסף ייכנס כדי באמת לתת ערך פשוט, או לחילופין להעלות עוד קצת את האמון, בצורה הכי פשוטה שיש. כי אם גם ככה אני עובד הרבה, ואז אנשים גם יכירו את החיים שלי האישיים, ולא רק את הפן המקצועי, אז אולי זה גם כן יעזור באיזושהי מידה, אתה מבין? כן, אבל זה שוב הנושא של... רובם לא נמצאים אבל. למה החיים האישיים שלי קשורים לעסק? כי נגיד, סתם דוגמה, דיברנו על לבנת. כן. לבנת אומרת, שמה, החיים האישיים שלך, עברת משהו בגיל קטן, קרה לך משהו עם הבת זוג, עם האקסיט, לא משנה מה, תבוא תספר ותראה לעוקבים שלך איך כאילו אתה מתקדם. כן. מה זה קורה? זה גורם לסקרנות בסטורי. ואז שיש סקרנות בסטורי, הצופים תמיד כאילו אוהבים, אתה יודע, אתה משנה להם רגש. כיף להם, אתה לאדם מעניין. כן. ואז יש צופים. אבל למה?
אני פגשתי קבלן באיזה חתונה, קבלן רציני. והוא כאילו עושה מלא כסף, זה סקסי ודיברתי איתו. העבודה שלו? תשמע, עזוב, הקדמתי את המאוחר, תמשיך רגע, כן, קבלן, פגשת אבל- אותו בזה, נו, כן, נו. פגשתי אותו, הבן אדם יושב כאילו מטורף, איפה אחי, הוא לא משתף על החיים האישיים שלו. למה מבין? צריך כל דבר אבל כאילו לשתף גם את ה... בכללי הוא יספר לך, זה לא נשמע סקסי. כי הוא לא ינסה למכור לך את החלום של העבודה, יגיד לך, אח שלי, זה לא כזה קל כמו שזה נשמע. הוא יגיד לך, אחי, אני קם בשעה 5 בבוקר כל יום, נכון, ויש לי תחתיי כנראה איזה 200 עובדים בעבודות עפר, שבו, אחי, יש סיכון בעבודות עפר של סיכון חיים, של... נכון, אתה יודע, גם אם יש לי ביטוח, מישהו מת לי באתר, אתה יודע, לא נעים, אני סוחב את זה עליי, זה אחריותי, נכון? נכון. ופתאום מגיע גשם, אחי, שלא תכננת בכלל, אתה מבין? והרס לך את כל המלט ואת כל אתה מבין? כאילו, יש גם שמה דברים שהם לא סקסיים. עכשיו, מה שקרה, מה שאנחנו באת להגיד, למה אני מעלה את הסקסי היום? כי סקסי היום זה מה שמוכרים. היום אנחנו כולנו בתור, אני לא אגיד אפילו ילדים, אנחנו כולנו רוצים להיות ילדים, סבבה? אבל כולנו היום מתים שיהיה לנו את התמימות הזאת של להאמין שאפשר לחיות את החיים שמכרו לנו בסרטים. אתה מבין? יש סרטון מאוד יפה שאומר איך הצליחו לשנות לנו את התודעה מזה שפירות, טיול רגלי, משפחה, חברים, כל הדברים האלה, שזה מה שהיו פעם לנפש, לג'אנק פוד, למחשב, לטלפון, לכסף, רק לדברים כאלה, כאילו איך הצליחו לשנות לנו את התודעה בצורה כל כך דרסטית. ואם תסתכל על זה באמת בצורה כל כך דרסטית, כי כשהיינו ילדים, זה לא מה שעניין אותה, נכון? יש מצב הייתי אומר אני רוצה להיות אסטרונאוט, או אני לא יודע מה אני רוצה להיות, אבל בסוף היית בעיקר משחק עם המשאית שלך ככה, הכי בחול והכי מבסוט שיש בעולם, נכון. אחי, אתה מבין? או רץ עם החברים שלך איך קוראים לזה? לשחק במגרש, אחי, קצת כדורגל, והכי מבסוט שיש, לא מסתכל על הזמן, לא... למה אנשים נהיים ככה? למה אנשים משתנים? נו. כי יש בכל בן אדם כמין טיפות טומאה. ואם עכשיו אתה מקבל ממני איזה מסר שהעברתי, או ידע, או איזה תובנה, ויש בי טיפות טומאה, אז אתה מקבל ואתה לוקח את הטיפות עם התובנה. אשכרה. ואז אנשים, תראה, היום אנשים מי לומדים? מהאינסטגרם, מגוגל, מ-AI, שזה בסוף אנשים שכאילו גויים ייצרו אותם. אתה מבין? ואז הם לוקחים ביחד את הטיפות טומאה, ואז בסוף מה שמעניין אותם בחיים, זה כמה אנשים, מה אני עושה ביום, כאילו, אתה יודע, אני דברים אגיד לך הכי מה- חרא יענו. כאילו אני חושב, אני אנסה להבין מאיפה בגיל קטן יהיה לנו המונח של להיות גבר. אתה כוונה, אתה מבין מה אני מתכוון? איך אמרתי את זה ככה, להיות באיזה גבר, קטע? יעני. באיזה קטע? וואלה, להיות גבר זה להיות עם מלא בנות, אחי, זה להיות, אתה יודע, זה שאי אפשר לגעת בו, אתה מבין את הכוונה? נכון. חזק, לא יודע מה, זה שמע, זה שמרוויח מהות הרבה כסף. הגבר אבל, זה מהות הגבר. גם פרחי כאילו- שכאילו, אתה יודע, שור שהוא כן, מעמיס שאתה הרבה עכשיו עם בנות. אישה אחת, אז המהות שלך זה רק להיות גדול, חזק, לא להיות רגיש, לא נכון. להיות אכפתי, נכון, לא להיות נעים, לא להיות סבלני. נכון. מה, זה לא להתייחס אליה, כאילו, אני יכול להגיד לך, לא יודע, מניסיון, אני הייתי פעם הגבר ההוא, אחי, והזוגיות שלי לא היה משהו, אחי. נכון. אני עכשיו משתדל להיות צד שני, כמובן יש שילוב, כן, ברור שאתה צריך להיות גבר, כמו שאתה אומר, אבל שוב, מה זה גבר? אז נכון, גבר זה בן אדם עם ביטחון, זה בן אדם עם ערך עצמי, אתה מבין את הכוונה? וגם זה לאו דווקא. כי גבר יכול להיות גבר רצח ולא לא להעריך את עצמו בשיט, אתה מבין את הכוונה? נכון. תוך כדי שאני מדבר. אז זה לאו דווקא נכון, אז מה באמת זה גבר? אולי, אתה יודע, מה קונה אישה? שהוא כאילו חסר רגשות, לא מתייחס אליי, לא כן, זה, זה כאילו... מה שקונה אותה? את כביכול- האישה שאתה רוצה? לא, לא, אבל מה יפה. קורה, מה האישה שאתה רוצה גורמת לך? אז להגיד, איך גם "שמע, לאישה אבל שינו את הראש לזה שזה מה שהיא צריכה? זה את המהות ה- שלה. את הבן אדם הזה שמזלזל בה, את הבן אדם הזה שלא עונה לה, את הבן אדם הזה תבין, שמשחק איתה משחקים, שאפילו יבגוד בה והיא תלך אחריו. נכון, אבל אחי, זה אתה לא... רואה בחורות ברמה מטורפת, נכון. שהגבר, אחי, אני רואה מה הם עושים מאחורי הגב, אני אומר, וואלה, נכון. אחי, הבחורה הזאת יכולה לשים עליו פס, והוא בחיים לא ימצא מישהי ברמה הזאת. הנה, עכשיו נכנס לסיפור של האח הגדול, ראית את זה? ההוא שמחבק בנות באח הגדול. ראיתי והוא את זה, נשוי, אני אגיד לך אמיתי, אני אוהב האח הגדול, ולא בגלל שאני אוהב האח הגדול, בחיים לא ראיתי. בשלוש שנים האחרונות, ראיתי בגלל שאני מאוד מאוד אוהב פסיכולוגיה, וזה נהיה כמו מעבדת עכברים נכון, כזאת, שיש לי יכולת נכון. לראות, אתה יודע, את כל העניינים שאני אוהב להסתכל עליהם ביום יום, של השפת גוף, הבעות פנים, שקרים, אמת, אינטראקציות בין בני אדם, מדעי התנהגות כזה, תמיד זה מגניב כאילו. כן, כן. וראיתי את הפרק הראשון השנה, בהתרגשות של יאללה, בוא, המשחק מתחיל, כאילו, אפשר להתחיל. אפשר להתחיל, אמרתי אולי אפילו אני אעשה פינה באינסטגרם קצת, אתה יודע, אני אראה לאנשים קצת שקרים, קצת חרטות, קצת משחקים, כי
יש לי אזור ה-75% הצלחה בסדרה הזאת על ניחושים של כל מה שאתה וואלה. רוצה. יש בינינו בין החברים כבר שנים, התערבויות על מה קורה בסדרה, על הכל, ברמת הכל, אחי, מה שאתה מגניב. רוצה. אוקיי. רואים את הפרק הראשון, ונגנב לי הפנים. נגנב לי הפנים. הזוי, אה? אני לא אכנס עכשיו לדברים קיצוניים יותר מדי, אבל פרו-פלסטינית, אחי? וואלה, פרו-פלסטינית? בפריים טיים? וואו. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, אני לא אכנס כן. לכל הדברים מסביב, ואני לא מעניין אותי שכל בן אדם באשר הוא, אתה יודע, אני אחד האנשים שהכי מקבל אנשים בעולם. באמת, לא משנה מי אתה. מא' ועד ת', מההתחלה ועד הסוף, באמת, לגמרי, תהיה מי שאתה רוצה. אבל אתה אויב שלנו? בפריים טיים? וואו. הפסקתי לראות, אחי. עכשיו, עזוב את זה, בכללי גם הסתכלתי ואני אומר לעצמי, הרמה פה היא כאילו, איך אני אומר, יש כאילו, אני תמיד אומר, בסוף זה זבל הרי. זה לא עושה טוב לנפש, עדיף לראות דברים אחרים. אתה רואה הרבה לשון הרע, אתה רואה הרבה ריבים, אתה רואה הרבה אנשים ששוב, ילדים בסוף רוצים להיות הם, וזה הדוגמה שלהם, אתה מבין? ואז אתה אומר, סבבה, אז יש פה דאונסייד, אבל גם אני מקבל את האפסייד שלי, אתה מבין? את הבונוסים שלי, שאני לומד וזה דברים שאני לא יכול לעשות במקום אחר, כי ככה במציאות אתה לא יכול לראות את המעבדת עכברים הזאת, ואין לי איך לייצר מעבדת עכברים שלי. נכון. אבל אז אתה בא ואומר, לא יודע אם זה השנה באמת מספיק. ואני לא ראיתי עדיין, אחי. אני מאותו פרק אמרתי, שחרר אותי, ולא רק זה, אל תראה, אחי. אני גם לא רוצה לתת לזה יד. אני לא רוצה נכון. שילדים יראו את זה. נכון. את זה... כי הם את לא יודעים העונה- להבדיל בין טוב לרע. הם פשוט רואים מפורסמים טיפשים, אתה אחי. מבין? ואז הוא רוצה להיות הם. נכון. עכשיו, דיברתי על זה גם אם אנחנו רגע נלך לפן של שיווק, סתם כדי לתת לאנשים קצת אוקיי. ערך. בתוך האח הגדול, נגיד סתם, דוגמה של משהו שאני הבנתי. למה יש לכל בן אדם באח הגדול מעריצים? כנראה גם לפרו-פלסטינית. למה לכולם יש אנשים שאוהבים אליהם, אוהבים אותם ומתחברים אליהם? מאיזה סיבה? למה? מה אתה חושב? כי הוא כביכול איזה אושייה. תשמע, כל בן אדם מביא מעצמו רדיטי משהו רובד מיוחד. יותר נמוך. אה? רדיטי רובד יותר נמוך. שכל אחד מביא איתו משהו מסוים שאין באחר. אוקיי. אז יותר מתחברים אליו, יותר מתחברים אליו. עוד יותר עמוק. תן לי... אפשר להגיד כי הוא רואה, כי אנשים רואים את עצמם באותם האנשים, נכון. נכון? אפשר להגיד, אני מתחבר לסיפור של הבן אדם הזה, נכון. אני אוהב את הסטייל של הבן אדם הזה, וואלה הייתי יכול להיות חבר שלו, כל מיני דברים כאלה, שנכון שזה כאילו הפשטות. אבל אם אני יורד לרובד הנמוך ביותר, אנחנו פשוט רואים אותם הרבה זמן בפריים טיים. אתה פשוט יושב ורואה אותו. ואז מה, זה גורם לך להעריך אותו? שעתיים, 3, 10, להכיר אותו. וכשאתה מכיר מישהו, אתה מחליט שאו שאתה אוהב אותו, או שאתה לא אוהב אותו. עכשיו, זה בסדר לא לאהוב מישהו. בוודאי שיהיה אנשים שלא יאהבו את תום, נכון? לא כל בן אדם צריך לאהוב את תום. זה בסדר גמור. מצד שני, גם יהיה הרבה אנשים שכן יאהבו את תום. וברגע שאנחנו מסתכלים על זה ככה, אז אנשים באח הגדול בעצם פשוט, אתה רואה את הבן אדם, שעה, אחרי שעה, אחרי שעה, ואז יש לך את האפשרות להגיד אני אוהב אותו או אני לא אוהב אותו. בגלל שהרבה אנשים רואים את זה בפריים טיים. מחליטים אם אוהבים או לא. ואז אם אנחנו ניקח את זה רגע לעולם השיווק, רק כדי לתת לזה את ההקבלה, כל מה שאני צריך אז לעשות זה פשוט להגיד לאנשים, תראה אותי, זה אני. ובאח הגדול באמת הם מראים את הדברים שלהם האישיים, נכון? עכשיו אתה יכול להחליט מה להראות ומה לא. אתה לא צריך להיכנס לסיפור של האקרביים של לדבר על זה שאבא שלך היה מרביץ לך בילדות. אתה לא חייב. תראה את מה אתה אוהב היום. תראה את מי שאתה באמת. תראה את האמונות שלך, את הדעות שלך, את המחשבות שלך. אתה מבין את הכוונה? כן. לא במטרה של זה מה שימכור, במטרה של ככה רק אנשים יכירו אותי. אחרת לא יכירו אותי. ואז שוב, יש שתי אופציות. או שתהיה ויראלי ותעשה שטויות, או שתהיה ויראלי כי זה מה שהשם החליט, מתוך מה שהוצאת, כי זה מי שאתה ואתה אותנטי, או שתשלם לזה שיראו אותך ככה. אז הם משלמים באח הגדול על חוזה, בחוזה שהם חותמים עליו, ואתה משלם בזה שאתה משלם לפייסבוק או מעלה סרטונים. או עושה את זה. אבל זה קצת כבר נמאס כל אתה יודע, לספר כמה אנשים מספרים היום סיפור אישי שלהם? כמה אנשים מחרטטים את הסיפור האישי שלהם. זה גם. כמה אנשים מוצצים את הסיפור האישי שלהם. נכון. בוא, אני עברתי סיפור של החיים כל העלות שלי, כמה זמן לקח להכיר חלק ממנו? מה, הרבה זמן. רק בחודש האחרון, נכון. אחי, ואנחנו מכירים כמה? שנה ומשהו? נכון. אז, ואני בן אדם פתוח מאוד. כן. כבר מהרגע הראשון שפגשת אותי, הכרת אותי כאילו אנחנו חברים טובים. נכון. אבל לא צריך את ההתמסכנות הזאת כדי שאנשים יקשיבו לך. לא צריך את
לרצות להיות יוצא דופן כדי להיות יוצא דופן. אתה יוצא דופן מעצם זה שנולדת אתה, אחי. אין עוד אברהם בעולם, וגם אם יש עוד אברהם, זה לא אברהם חממי וזה לא אתה. גם אם יש עוד אברהם חממי בשם, זה לא אתה. הוא לא אישיות... זה לא אתה. זה לא הנשמה שצבר, זה לא הנשמה שקיבלת, זה לא זה לא הזיכרונות שיש לך, זה לא החוויות שחווית, זה לא החברים שלך, המשפחה שלך, המקום שבו גדלת, זה אתה. אתה בעצמך, ואם אתה תגיד, אני מספיק, מה שאני לא יודע, אגב, אני מדבר ואני אומר לכם דברים שאני צריך בעצמי, להגיד, אני מספיק, אני לא אצליח כי אני ראוי, או זה, כאילו, אני לא אהיה ראוי כשאני אעשה משהו, סליחה. אני כבר עכשיו ראוי, מעצם זה שאני מי שאני, ואני אקבל את הדברים שלי לא מתוך זה שמגיע לי, מתוך זה שאבא שבשמיים הוא אבא שלי והוא אוהב אותי והוא הכי רחמן שיש בעולם, והוא רק רוצה להטיב איתי, ואם הוא לא הביא לי משהו, זה לא טוב לי. זה נקודת האמונה כבר. זה הנקודת האמת. נכון, אבל בסוף, תראה, כל מה שדיברנו, זה הרבה מה קורה בחוץ. אבל כשאתה נכנס רגע פנימה, ואתה רגע מדבר עם בורא עולם ב5 דקות ביום, ב10 דקות ביום, אתה פתאום מבין שביום שהוא ירצה להטיב לך ולתת לך שפע, אתה מרוויח, אחי. אתה מכיר את הימים האלה שלא יודע, היה לך שיחה עם בורא עולם? אמרת לו, תן לי סימן. והוא נתן לך סימן שאמרת, אחי, זה. וואלה, כאילו... כן, ואני אגיד גם אמיתי, אני קיבלתי ארגז של סימנים, וביחד עם זה, עד היום לפעמים אני בא להשם יתברך ואומר לו, תשמע אבא, אני מתנצל. וואלה, אבל יש לי איזה מוחין דקטנות של החיים כזה. דיברנו על זה. ואני חייב רגע, תן לי איזה, לא יודע מה, איזה משהו, תראה לי רגע שוב. עכשיו, בזמן האחרון שתהיה לך פעם הייתי מבקש על עצמי. אוקיי. בפעם האחרון היא קראה לי משהו מצחיק רצח, ממש מהזמן האחרון, אחי, עשיתי התבודדות, ואמרתי לו, תשמע אבא, כאילו, מלא דברים משתנים, בדיוק כל מה שאנחנו מדברים, מלא דברים משתנים, וואלה, פעם ראשונה יש לי את הכל, כאילו די, עברתי כל מה שהייתי צריך, יש לי את כל הכלים, את כל הניסיון, את כל הדברים, כאילו, כל מה שאני צריך. למה זה מרגיש? כאילו, אני לא יודע כלום. למה? כאילו, מה קרה? ואז אני שם לב שמלא דברים משתנים, ומלא דברים קורים, ולא באמת שמים לב לזה יותר מדי. וביחד עם זה אני מדבר איתו, ואני אומר לו, תשמע, עזוב, לא רוצה לדעת מה קורה. אני אומר לו, תפתור לי את הבעיות בעסק. ככה אמרתי, תפתור לי את כל הבעיות בעסק. אני זוכר, עכשיו נזכרתי. איזה שלב אני מדבר, אני אומר, תפתור לי את כל הבעיות בעסק. ואז אני צוחק על עצמי, ואני אומר, את כל הבעיות בעסק? מה זה כל הבעיות בעסק? הוא עכשיו פתר לי את הכל. כל מה שיש עכשיו על השולחן הוא פתר. איך שהם נפתרו, לא נוצר עוד שכבה? ברור. הרי החיים שלנו זה פתרון בעיות. נכון. אז שיניתי זה, אני אעזור אותי, אז אל תפתור לי את הכל. תהיה איתי פשוט לאורך הדרך ותעזור לי לפתור אותם. וביחד עם זה אמרתי, אבל כאילו תראה לי שאתה איתי, ואז אתה יודע, אמרתי, לא הרגשתי לא נעים, תכף אני אספר למה הרגשתי לא נעים, אבל הרגשתי לא נעים, תיתן לי, תראה לי עליי שאתה איתי, תמיד כאילו תעזור לי, תביא לכוח, לא יודע מה, תעזור לי, לא יודע מה, להגיע לאיזה רעיון מסוים, אז אל תעזור לי, כי עליי כבר ביקשתי מספיק. אמרתי, תעזור רגע לאיזה חבר קרוב, תעזור רגע לאיזה משהו סביבי, כאילו, וזה תעשה... קרה. שומע? ביקשתי לנו, תן א', ב' או ג' זוגיות מסוימת, או פתח לזוגיות מסוימת. יומיים אחרי זה אני יושב עם החברים, עם אותו החבר, משום מקום, והוא בחיים לא מספר לי את זה. בחיים לא מדבר איתי על דברים כאלה. משום מקום בא אומר לי, וואלה, איזה מישהי שלחה לי הודעה וזה, אנחנו כנראה אמורים לצאת. מגניב. עכשיו, הם לא יצאו, כאילו הם יצאו והם לא המשיכו בסוף. אבל מבחינתי, היה את הסימן. אבל מבחינתי זה היה הסימן. אתה מבין? כאילו הסימן של, הנה, רצית סימן קטן, הנה, אני פה יחשב, מה שנקרא. עכשיו, זה מגיע ממלא מקומות. גם לא רק זה, גם באותו שבוע, הכלב שלי עבר אירוע מוחי, אחי. עכשיו, אני באותו רגע נשבר, שלכן תראה גם כל התאונה הזה, נשבר, אחי, נשבר. וברוך השם, אחי, הכלב שלי סבבה עכשיו, כאילו, השתבח שם הולד שישאר איתי תמיד, כן? וזה גם נקודה מסוימת, שאתה אומר, בוא, הכלב שלי יכל ללכת עכשיו, וזה כאילו, אמרתי לך, עצרתי הכל. זה לא עניין אותי שום דבר אחר. יש דברים שהם הרבה יותר חשובים לפעמים, אז התבודדות קטנה, אחי, והשם איתך תמיד. נכון, אני חושב שאולי צריך להפסיק לדבר דברים ספציפיים, ולבקש על דברים ספציפיים, כי בסוף אתה לא יכול לדעת. כאילו, אני בעסק הראשון, התפללתי המון, שהעסק יצליח, או שיהיה לי הצלחה דווקא בזה, ויבואו מלא לקוחות. בסוף העסק נסגר. מתי הוא נסגר? בחודש האחרון שהתחלתי להתפעל לבורא עולם, כל ערב שבת אני הולך להיכל, ואני אומר בורא עולם שומע, קודם כל אני אוהב אותך מקסימום, מעכשיו, קח את המושכות, סומך עליך, תדריך לי את הדרך. אני לא יודע כלום. איזה עסק מתאים לי, איזה בחורה אני צריך, מה אני צריך לעשות ביום יום, איזה שיווק לעשות. לא יודע, כן. קח את המושכות, אתה מבין בזה? אתה הבאת אותי לעולם? קח. אבל בתנאי שאני עושה את המקסימום. אני כל היום מתאמץ, כל היום עושה, כל היום מנסה.
בסוף מי שמחליט, אתה בורא עולם. נכון. תן לי. חד משמעית, אחי, אני מסכים איתך ב100%. גם יש איזו נקודה שברגע שאתה ממש ממש מתכנן, אומר, אני עוד חצי שנה אהיה אז הוצאת את השם. נכון. כי אתה לא יכול להחליט שתהיה אתה יכול נכון. להגיד, אני רוצה לעשות כך וכך, אני רוצה להגיע ל-50,000, תכף נגיע למה צריך להגיד ולא לא אני רוצה 50,000, אבל אני רוצה להגיע ל-50,000, מה אני צריך לעשות היום? כמו שאמרת, ההשתדלות שלי, מה ההשתדלות שלי היום כדי שזה יקרה? כי קודם כל אני לא יודע אם זה מה שצריך לקרות, זה הכיוון שלי. אז מה ההשתדלות שאני עושה עכשיו? לא מה יקרה לאורך הדרך, כי אתה לא יודע מה יקרה מחר או מה יקרה עוד שבועיים. עכשיו, דרך אגב, אנחנו מדברים רגע אמונה וזה, כאילו איך באמת לבקש, אז הדרך הנכונה, סתם דוגמה, נגיד בן אדם זה שטות, כן? אבל להכניס את זה באמת לראש. אתה רוצה נגיד להרוויח 50,000, בסדר? והמסתיקה שלך היא 5. זאת אומרת שאתה צריך 10 אנשים בחודש. תבוא מהמקום, לא אני רוצה להרוויח 50. אני רוצה לעזור ל10 אנשים כל חודש. השם יתברך תעזור לי כל חודש לעזור ל10 אנשים. איזה נקודה. תעזור לי לקום בבוקר, היום, אני רוצה לקום ולעזור למישהו לקנות רכב. הכסף לא רלוונטי, אחי. הכסף יגיע. אתה מבין את הכוונה? הרי אם אתה מאמין, אז אתה מאמין שגם ככה מה שנגזר אליך מגיע אליך, נכון? אז תבוא לעזור. וברגע שאתה גם באמת תבוא מהמקום הזה, ייפתח לך שפע אדיר. ואם עכשיו תוך כדי גם עולה לי נגיד על שלמה המלך, הבן אדם העשיר בעולם, לא ביקש עושר בכלל. זה לא מה שהוא ביקש, השם יתברך נתן לו בקשה, והוא ביקש חוכמה להנהיג את העם. והוא ביקש רגש מספיק טוב כדי לעשות את זה בצורה אתית, בתכלס, בצורה הפשוטה. נכון, כי היה לו כמה אפשרויות לבחור. והוא אמר לו, בגלל שלא ביקשת על עצמך, אלא ביקשת משהו לעצמך בשביל כל העם, אני אתן לך גם וגם וגם. וואו. אתה מבין? וואו. איזה מטורף. אז כשאתה לא רוצה את הכסף עצמו, אלא אתה באמת בא לעזור, אז גם ירגישו את זה. כי כשאני בא לעזור לך באמת, ואני לא חושב על מה יצא לי מזה, אז אתה מרגיש את זה בתור חבר, נכון? למה שלקוח לא ירגיש את זה? אותו דבר בדיוק. גם החוויית שירות, חוויית התהליך, היא שונה, אחי. גם אתה לא תשחק. נכון. אתה אף פעם לא נשחק, כי אתה עושה את הייעוד שלך. מה יותר טוב מלעשות את הייעוד שלך ולהרוויח גם כסף מהצד? נכון, אתה מבין? וגם אומרים, עדיף שם טוב משמן טוב, נכון? נכון. אתה יודע מה ההגדרה שלה, אתה בטוח יודע. אני גיליתי רק לא מזמן, שהרעיון של שמן טוב זה יעני בוסם. שעדיף כאילו שם טוב יעני מבוסם טוב, כי בוסם טוב הוא מגיע לכמה מטרים בודדים, יודע מה, אולי קצת יותר, קצת אחרי שהלכת, קצת כזה, כאילו עושה רושם טוב. אבל שם טוב גם יכולים לדבר לך עכשיו בתאילנד, בארצות הברית, בבאר שבע, בחרמון, נכון? יכולים לדבר עליך בכל מקום. זה נאמר, עדיף שם טוב משמן טוב, יעני, כי השם הולך יעני יותר רחוק מאשר הבוסם. יפה, אבל זה גם הנקודה שמתקשרת לאמון באינסטגרם. היום אתה נכנס, אתה יודע, אנשים עובדים עליך על הבוסם. על הבוסם. על הבוסם, בוא תראה. הרכב שלי, הבית שלי, הלקוחות שלי, ההצלחות שלי, אני ואני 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 ואני. נכון. אבל מה עכשיו הם פספסו? את הבן אדם האמיתי, אחי. הבן אדם שכאילו בא להגיד, שמה, אני רוצה לעזור לך, אחי. יש לי פתרון פגז. בוא אני אעזור לך. גם הבעיה זה שבאמת, אם רגע בן אדם יבין שגם מראש, כאילו אם מראש לא היינו באים לכסף, אז רוב העסקים היום היו הרבה יותר טובים ככלל. כי אם לא היית בא לעשות כסף, זה לא היה המטרה, אז אתה מסכים לעצמך להיות ילד, ולגלות את עצמך, ולחקור את עצמך. וזה יכול להגיד הכל, מהלימודים, לעבודה, לטיולים, יכול להיות הכל, מלשבת בבית, להיות עם חברים, לא משנה. ותוך כדי אתה מגלה מה הפשן שלך בחיים, ומה עושה לך טוב, ומה גורם לך לקום בבוקר ומה לא. ואז אתה היית הולך לעשות את זה ביום יום, כי זה מה שהיית עושה. ואז היית אומר, אוקיי, אם זה מה שכיף לי, יאללה בוא נרוויח על זה גם כסף. כי יש הבדל בין תחביב לזה מה שאני אוהב לעסוק איתו ביום יום, זה שני דברים שונים לגמרי. אני יכול לאהוב לנסוע על אופנועים, אבל לאו דווקא אני ארצה להיות שליח, נכון? זה שני דברים אחרים לגמרי. אז צריך להסתכל באמת על הנקודה הזאת של אם כולנו היינו באמת באים מהמקום הזה, אז היינו מבינים מה אני אוהב. ואז גם העסק היה בא מראש במקום של אני רוצה לעשות טוב, והכסף מגיע ביחד עם זה. נכון, אני חושב שהיום אנחנו מפספסים. היום הכסף הוא נהיה כבר מלוכלך. אנשים עושים אותו הרבה, אתה יודע, מלכדור. הכסף הוא המטרה, אבל הוא לא... נכון. כאילו אנשים שמו אותו כמטרה, אבל הוא לא המטרה. נכון, ואיפה האנשים אמיתיים? תראה, החבר'ה שטסים להודו, להרבה רוח, לכיוון המזרח,
הם בסוף אנשים אמיתיים שמנסים רגע להתחבר לעצמם. ולרובם אין שקל. למה אין להם שקל? כי נהיה כבר מטרה של כסף, הם סולדים מזה. ואומרים, תשמע, כאילו, כסף זה חרא, אחי. אין מצב שאני אהיה בן אדם טוב ואמיתי, ובו זמנית תרוויח כסף. אחותי הגדולה כזאת, אחותי היא בדיוק ההפך ממני, בזה שנינו לקחנו כל אחד כיוון, כאילו אני גם כן רוחניק מאוד מאוד פה זה מאוד, יתחבר לך, אבל היא סולדת מזה ממש, היא כאילו אל תדבר איתי על כסף, לא רוצה, כאילו גם נכון. תבוא אליי להתאמן, אל תשלם כסף, באמת אל תשלם, לא ברמת תשלם כמה שאתה רוצה, כן. אל תשלם, תבוא ליוגה, תבוא תעשה יוגה, כאילו, אתה מבין, כאילו, טסה לאוסטרליה, לניו זילנד, לזה, עושה חיים כבר, אחי, 10 שנים, ולפעמים אני מסתכל ואני מקנה. לפעמים אני מסתכל ואני מקנה ואני אומר, הלוואי והייתי יכול לחיות ככה. אתה מבין את הכוונה? אני לא יודע אם אני יכול לחיות ככה. כשזוכר אמרנו, כל אחד וצורת החיים שלו, כי גם לה יש בעיות. בוא, לחיות באוסטרליה יש בעיות, יש שם חיות של החיים, והם בסוף חיו גם ברכב, אתה יודע, תקופה כאילו באיזה ון כזה, ועם זה מגיע יתרונות וחסרונות, אז יש נוף מדהים, אבל בסוף אתה גם מתקלח במקלחת שהיא לא הבית שלך, ואתה לא במיטה הכי נוחה, ואתה צריך בסוף להיות באוטו. ואם יורד גשם בחוץ, אז מה תעשה? אתה מבין? כאילו, נכון. יש איזו אי נוחות, כמו בכל דבר. בכל דבר יש יתרון וחיסרון. וזו נקודה שאנחנו, הלוואי והיום מדברים איתנו על זה. גם אתה יודע, בדיוק למדתי לא מזמן שאושר והנאה, שני דברים שונים. פתאום לא חשבתי על זה בכלל. אושר, המונח אושר, אני מאושר וכיף לי, שמח לי, לאו דווקא אומר, אני נהנה כרגע. נכון? כי אתה יכול לעזור לבת זוג שלך, או לאמא שלך, או לאבא שלך, או לא משנה מה, לעזור לו לעשות איזה משהו. ואתה תהיה הכי מאושר שיש בעולם, אתה עושה משהו טוב, נכון? אבל אתה לא תהנה באותו הרגע, נכון? נכון. אתה יכול להילחם עכשיו, להגן על המדינה, ולהרגיש משמעות הכי מטורפת שהרגשת בחיים, ולא סתם אנשים אחרי זה שהם חוזרים, הם מרגישים דאון כי אין להם את אותה המשמעות, ואז אתה אומר, רגע, אז זה מה שעשיתי מאושר, לאו דווקא, אפילו הקנאביס, לאו דווקא המסיבה, לאו דווקא האלכוהול, לאו דווקא הדברים הקטנים האלה שאנחנו חושבים שזה מה שכיף לנו רגע באותו הרגע, אתה מבין? אפילו הטיול הגדול, לאו דווקא זה, אתה מבין? כאילו זה לא זה. אלא מה עושה אותי מאושר, ומה שעושה אותי מאושר זה בדרך כלל דברים שאני נותן לעצמי. זה לאו דווקא ההנאה הרגעית כמו ההנאה הקיצונית. אם יש לי פה עכשיו כוס קולה, ויש לי פה כוס מים, אחת ואחת, אז בוודאי שאני כנראה ארצה את הקולה יותר, נכון? נכון. היא תעשה לי יותר טוב לטווח הקצר, והיא תעשה לי יותר טוב לטווח הארוך? כנראה שלא. ואם עכשיו אני אקח את המים, אז אולי בטווח הקצר, לאו דווקא זה עשה לי טוב. נכון? כאילו לאו דווקא עכשיו, כאילו יכלתי ליהנות יותר מהמים, כאילו יותר מהקולה מאשר מהמים. אבל כשהכנסתי את המים, גם הזנתי את הגוף, אני אהיה יותר בריא במהלך היום, ואם מסתכל לאורך השנים, בריבית דריבית, אז בכלל אני ארוויח מזה, נכון? אני חושב שהמונח של מאושר ונהנה, מאושר מגיע מהפנים לחוץ, נהנה מגיע מהחוץ לפנים. שאתה צריך יפה. לספק, יפה כביכול מאוד. בדרכים שונות, המאושר אחי, אני עושה טוב. זה בעצם זה. זהו. אמרת מדהים, אחי, מהפנים זה הייעוד לחוץ שלי, מאשר אחי. החוץ לפנים. מדהים, אחי. תשמע, איזה שיחות, אחי. מדהים. פותח לי את שמע, המוח. אני אתן אפילו קרדיט, אתה יודע, אביב אזולאי אמר לי משפט מאוד מאוד יפה, ואני מה אתן הוא לו את אומר? הקרדיט כי זה באמת משפט אדיר, שאמר לי, רוב הבעיות של בני אדם מגיעים מזה ששכל אנושי מנסה להבין חוכמה אלוקית. וואו. כשאני מנסה להבין את זה רגע, הרבה פעמים מה אנחנו מנסים? כל הזמן, הרי הדאגות שלנו, זה לא מעכשיו, עכשיו סבבה לנו, נכון? אנחנו לא דאגים מה יקרה עכשיו, איך יצא, כאילו, אולי לפני זה חשבנו על איך יצא הפודקאסט, אבל עכשיו שאנחנו מדברים זה לא מה שמעניין, מקסימום אנחנו נזוז ימינה, מקסימום נזוז שמאלה, נכון? אז בדרך כלל מה שמגיע זה מהדאגות של הלא נודע, של הקדימה, שאני מנסה לתכנן, שאני מנסה להיות אלוהים בחיים שלי ולשלוט על העתיד שלי. עכשיו, הרבה פעמים אומרים כאילו, אין בעיה, תכנן את העתיד, תדאג שהעתיד יהיה בסדר, גם אל תחיה בעבר, נכון? אם אתה חי בעבר, אז בדרך כלל מה אתה תהיה בדיכאון, נכון? כאילו אם תחיה כל הזמן את הדברים שעשית, גם אם עשית דברים מדהימים והיום אתה לא בדברים טובים, וגם עשית דברים לא טובים והיום אתה בדברים טובים. צריך להיות את הרגע. אומרים באנגלית, לא סתם קוראים לזה פרזנט. יעני מתנה זה פרזנט באנגלית. אוקיי. זה כאילו, יש לזה שתי מונחים, פרזנט זה גם הווה וגם מתנה. זה הקטע עם האלוקות. עבר, הווה ואת, כן, אתה מבין? אז יש נקודה מסוימת שכשאתה כאן, ואתה בדקה, וזה ממש קשה, שוב, אתה יודע, זה אומר, וזה, שוב, שלא יישמע שאנחנו מטיפים לאנשים, כאילו אני במקום הזה וזה, אני לא שם, הלוואי, אני מדבר את מה שאני צריך לדבר לעצמי. נכון. באמת, מה שאני אומר זה מה שאני צריך לעשות את העבודה שלי, כאילו אני מדבר לאנשים, מה שאני צריך בעצמי, בחיי. והנקודה הזאת של לחיות את היום, עכשיו, לא איך אני אעשה
אפילו לא איך אני אעזור לעוד 100 אנשים עוד חודש. לא, מה אני יכול לעשות עכשיו, היום? אחי, זה לחייך למישהו ברחוב, אתה מבין? זה יותר חשוב מאשר לשבת, לתכנן רגע על דף, איך יראה העסק שלך עוד חצי שנה. תחייך למישהו, תגיד לו בוקר טוב. עזוב, תן כסף, תגיד בוקר טוב. תגיד, וואלה, איזה יפה התלבשת היום. וואו, אחי. אתה מבין? וואו. אחי, זה דברים לאנשים טוב, אתה מבין? זה משהו קטן, איזה מחמאה, איזה חרטה, תבוא, תן לאמא שלך בבוקר ורד, איזה חרטה, כתוף לו אותו מהגינה שלכם. פרח שהיא גידלה אפילו, תבוא, תן לה תרח. זה בדברים הקטנים, אחי. אתה מבין? זה שטויות. אתה יודע, הרבה פעמים אתה בורח מבחורות, ואתה כאילו מפחד, ויש פחד מבחורות יפות. ואני תמיד אהבתי ללכת לבחורות היפות, סתם בשביל כאילו ללמוד איך זה עובד. ואתה עובר לידה, ואתה אומר, בוא'נה, איזה חיוך יפה יש לך? בוא'נה, איך את כאילו הולכת זקוף, יענו, יש לך כזה, זה... אחי, זה הדברים הקטנים, אתה יודע מה בעינם נהיה מאושר, אחי. בכלל יעבוד עליה? נו? אם אתה תגיד לה משהו שהוא באמת אישי. אישי. לא משהו שכולם אמרו לה. נכון. משהו שבאמת אתה ראית, ולא סתם באת אליה כי היא שווה. ושוב, זה העניין שלה, כמו בעסק. לא סתם באת אליה כי היא שווה. באת אליה כי ראית משהו שבאמת משך אותך. באת כי ראית, סתם דוגמה, ראית סימני גריז על האצבעות שלה, והתעניינת רגע להבין מה קורה שם, אתה מבין? כן. ראית אותה מורידה קסדה של אופנוע, ופתאום אתה רוצה להתעניין, אתה רואה את האופנוע ואתה מכיר, ואתה כבר... אתה מבין, יש רגע איזה משהו שעניין אותך. מה קורה? אפילו לא יודע, ראית שרשרת ספציפית שאהבת את הסגנון שלה, וזה אמר לך, זה הסטייל של הבחורה, וזה סטייל שאני אוהב. תגיד לה את זה. אתה מבין את הכוונה? נכון. תגיד לה משהו אישי, ואתה תראה שגם היא תהיה בשוק. היא תהיה בשוק מזה שאמרת לה משהו שהוא קודם כל בוודאי אמיתי, ובוודאי אף אחד לא אמר לה אותו, ואז אתה שוב, אתה נהיה אתה, וזה שונה. באתי להגיד, אתה תהיה שונה, נכון? אבל אתה תהיה לא שונה, אתה תהיה אתה. בעצם זה שאתה, אתה, ולא מנסה לשחק את המשחק שצריך כדי להתחיל עם בחורה, אז אתה תהיה שונה. נכון. מבין את כי הכוונה? אתה חי את עצמך. ואני יכול להגיד לך על הזוגיות שלי. שוב, אני עברתי הרבה זוגיות רעילות, אחי, והיום הבחורה שאני איתה מלמדת אותי מה זה זוגיות, אני לא צוחק. באמת היא מלמדת אותי, אחי. והדבר שאני יכול להגיד שבאמת יודע מה שני דברים שבאמת לדעתי הם המרכיב הכי מטורף, אם אני צריך לחשוב רגע על למה עובד לנו כל כך טוב, ולמה אני יכול להגיד עוד רק בהתחלה שלנו שהיא תהיה אשתי בעזרת השם, ואין לי בעיה גם להגיד לה את זה בפנים. זה שני דברים. אחד, זה התחיל מכנות אדירה, של להגיד גם משהו שהוא לא נוח, ולראות שהכל טוב. הצד השני קודם כל צריך לראות איך הוא מקבל את זה. אבל ברגע שאני אמרתי משהו שהוא לא נוח לי, היא מקבלת לגיטימציה גם כן להגיד משהו שלא נוח לה. ואז כשהיא תגיד משהו שלא נוח לה, אחרי שאני אמרתי, אני גם ארגיש אחרי זה עוד פעם בנוח, נכון? ואם אני אסתיר משהו אחד, הכי קטן שיש, הכי פיצי שיש בעולם, שלא הייתי רעב והייתי רעב, אז תדע שהסתרתי משהו, ואז היא תקבל לגיטימציה להסתיר משהו גם. וזה התחיל ממשהו קטן, ולאט לאט יעבור לדברים גדולים. מבין את הכוונה? ובסוף, ברגע שאתה כנה בצורה קיצונית, אז התחושה אחרי תקופת זמן, אתה לא מרגיש את זה בהתחלה, אחרי תקופת זמן, שאתה יכול להגיד הכל. ואם היה לך באמת יום לא טוב, אז אתה לא צריך לשחק אותה הגבר הזה, נכון. כי אתה גבר גם אם היה לך יום לא טוב. ואתה רוצה לשתף את זה עם הבחורה שאתה הולך לחיות איתה כל החיים. ואתה רוצה לשמוע מה יש לה להגיד, אולי יש לה משהו חכם להגיד לך. זה טוב. או להזכיר לך שאתה חתיכת מכונה, ושים את זה בצד. ודבר שני, זה אפס אגו. אפס אגו. עכשיו לי יש פה ממנה הודעה, שאומרת, התחשק לי להזכיר לך. בדיוק, תוך כדי. ברוכה הבאה. עכשיו יש לי פה הודעה, שאומר, התחשק לי להזכיר לך, אתה הכי טוב, התחשק לי להזכיר לך, ממי, אני הכי אוהבת אותך בעולם, שיהיה לך בהצלחה בפודקאסט. עכשיו, דיברתי איתה לפני הפודקאסט, נכון? ואתה יודע, ואני לא עניתי לה על זה אגב, שמת לב, זה פה ולא עניתי לה. עכשיו, גם היא אין לה אגו, לשלוח לי את זה אחרי שדיברנו עוד פעם, להראות עוד אהבה, מה שנקרא, וגם לי אין אגו לדעת שהכל טוב, כאילו אני או יענה לה או לא יענה לה, תבין, כאילו הכל טוב. תבין את הכוונה? כי אתה יודע שאם היא באמת אוהבת אותך, ואם היא רוצה אותך, אז היא עשתה משהו, אז הכל בסדר. אם סתם לדוגמה, אני אתמול קבעתי איתה שהיא תבוא אליי לישון אצלי, ורצינו לצאת ביחד, או לעשות איזה משהו בערב, רצינו לצאת להתאמן, נגיד, סבבה? ווואלה, היא אפילו הכרעה לי בשעתיים ולא ענתה לי, ורק אחרי שעתיים ענתה לי. אם אני כועס עליה, אני לא סומך עליה. ואני לא צריך להיות איתה. אתה מבין את הכוונה? נכון. כי אם זאת האישה שלי, אז אני סומך עליה, ואם היא הכרעה לי בשעתיים, יש לה סיבה. בוודאי. ואני צריך אפילו לדאוג, כי אם היא הכרעה לי בשעתיים, אז אולי קרה משהו, ולא... אתה מבין, כאילו, לאיפה המחשבה הולכת? המחשבה הולכת, היא לא אכפת לה ממני, או אולי קרה לה משהו, זה שני דברים אחרים לגמרי. נכון. ואני יכול להגיד לך, אני באתי מבית שהוא בית של הורים גרושים, אז לא לימדו אותי באמת איך זוגיות צריכה לעבוד.
למדתי על הבשר שלי, מה שנקרא, כאילו, אם אני הולך להיות יועץ זוגיות, וואלה, יש מצב שכאילו יעבוד בסדר, עזוב שאני לא אלך להיות בחיים, כי שוב, גם את זה לא באמת אפשר ללמד. אבל זה שני דברים שלדעתי היום עוזרים בצורה קיצונית, כי אני הבנתי שכשאתה גם בן אדם של בחורות, והיינו פעם, תמיד, כאילו, אני גם הייתי פעם, ואז הבנתי שכשאני יושב עם מישהי ומשחק משחק, אז היא לא מכירה את תום. נכון. ואם אני רוצה להיות איתה כל החיים, אז היא חייבת להכיר את תום. כי לתום אין כוח לשחק משחק כל הזמן. אין כוח כל הזמן לעשות את העניינים האלה. אין לו כוח לשחק את הדמות הזאת כל הזמן. הוא רוצה כי להיות הוא. מלא אנשים חושבים שהם ישיגו בחורות על פי משחק, והם לא מבינים למה האלה משיגים הרבה יותר בחורות. כי בסוף הבן אדם הוא אמיתי, הוא אומר בכנות שמי זה אני. והרבה בחורות מתמגנטות, אתה יודע, אם יש להם את הבינה היתרה, והן מאוד מרגישות אנרגיות. אחי, אתה אמיתי איתי. קודם כל, בן אדם גבר על. אתה יודע, גם, אני סליחה שאני קוטע אותך, אחי, אבל היה לי נקודה שאני חייב להגיד שאתה תאהב אותה רצח, ואני באמת חייב להגיד אותה לפני שנשכח אותה. גבר שהיום רוצה לעשות כסף, כדי להרשים גברים, נשים וכל הדברים האלה, ביום שהוא יעשה כסף, והוא יצא עם אישה, הוא לא יאמין שהיא אוהבת אותו. אני אומר את זה מניסיון. וואו. אני אומר את זה הפוך גם. ביום שאתה תהיה עם מישהו כשלא יהיה לך כלום, והיא תגיד לך עדיין, אני לא רוצה שום דבר חוץ מאותך, אז אתה יודע שהיא באמת אוהבת אותך. והרבה פעמים אני אומר באמת, להרבה אנשים חושב שהכסף יהיה הפתרון לדברים האלה, הוא לא יהיה הפתרון והוא יהיה הפוך. הפוך. אפילו יהרוס. כי אם אני עכשיו, סתם דוגמה, מיליונר גדול, אני יודע אם אתה חבר שלי, כי אתה רוצה שאני יועץ עסקי שלך או לא? או שאתה אוהב אותי, אחי, ובא לך לשבת איתי 9 שעות, אחי, סתם ככה, כי קבענו לשבת 2 שעות, ווואלה, יצא 9. וואלה, כן. אני לא יכול לדעת את זה, נכון? וגם אם היה לי הרבה כסף, אולי רצית לשבת איתי 9, כי היה לי זמן. אתה מבין את הכוונה? אז הדברים האלה לא מגיעים משם, ובגלל זה כסף לא דווקא נותן אושר. כסף הוא אמצעי, ואם אתה תדאג לדברים, ואם אתה תשכח דברים לפני, כאילו אם אתה תעשה כסף לפני שתדאג לדברים אחרים, יהיה לך מאוד קשה. אני בתור ילד היה לנו מיליונר בבית, מה זה מיליונר? מולטי מיליונר של החיים, שהבן זוג של אמא שלי היה בונה איתו תוכנה. והוא בנה את הרדיו של האייפון, סתם שתבין. סבבה, כאילו הוא עשה את האפליקציה של הרדיו המקורי. המקורי, כאילו הוא היה חלק מהזה של האייפון, הוא עשה את האפליקציה הזאת. ככה. סבבה? והאדם הכי מצחיק שתראה, כאילו אחלה גבר. והוא היה מגיע לנו המון, המון, ואני תמיד הייתי תופס ממנו רצח, ומספר לחברים, וזה, אתה יודע, כאילו מה. מגיע אליי הביתה, הוא בנה את הרדיו, אחי. אני מת להיות כמוהו, כאילו, אתה מבין? כל החיים, אני רואה אותו מגיל 10 עד איזה גיל 16, אחי. רואה אותו, אתה יודע, גם גדל לאט לאט, מתחיל לדבר איתו קצת יותר, וזה. ורק אחרי שהשתחררתי מהצבא כזה וזה, ורציתי ליצור איתו קשר, וביקשתי מאמא שלי ומהבן זוג שלי, את המספר שלו, אני רוצה רגע לדבר איתו, אתה יודע, יצא לדבר עליו קצת וכאלה. ואז שאלתי אותה, תגידי, למה הוא כאילו, היה אצלנו יחסית הרבה, כאילו, היה מגיע איזה פעמים 3 בשבוע. ואז היא סיפרה לי, אחי, אף טוב, איך לא מגיע, זה לא שונה, הוא היה מגיע כי הוא לא היה לו בית, כאילו לא היה לו משפחה באמת, הוא היה יוצא עם מלא בחורות, הוא היה מפחד שיגנבו לו זרע, הוא היה מפחד שיקליטו אותו בכל מיני דברים, ויתפסו אותו על כל מיני דברים, כי אפשר לתבוע אותו בקלות, אחי. ואז גם לא רק זה, גם בחורה שהוא מצא, ונראית לו סבבה, ובאמת נראה לו שהיא אוהבת אותו, אז מרוב כל הדברים שהיה מסביב, לא. והוא בא אלינו הביתה, כדי להסתכל על המשפחה שלנו. המשפחה שלי הייתה מרוויחה ביחד. וגרים במושב, אחי, כאילו, הכל טוב לי. אתה מבין? וגרים ומבסוטים, ו3 ילדים, וכולם טובים, וכלב, ועניינים, וכולם יוצאים, וחיים, ואנרגיה טובה. והוא היה בא כדי לחוות את זה. מה שאין לו, ומה שאני חשבתי כל החיים, אתה מבין את הכוונה? אז שוב, אני בעד כסף. אני בעד כסף, אני בעד עסקים, אני בעד להתפוצץ קדימה, אחי, אתה מכיר אותי, ואני באמת בעד. אבל לא לשכוח את עצמך. יש הרבה אנשים שאומרים, תעשה ויתורים כאילו להכל. וואלה, אני לא ויתרתי על כלום, אחי, ואני לא מתחרט על זה. הייתי עם המשפחה שלי בכל יום הולדת ובכל אירוע, וגם אצל כל החברים שלי הייתי תמיד כל מה שהייתי צריך. לא ויתרתי, לא על החיים שלי בתור ילד על טיולים כאלה, לא עשיתי איזה טיול של שנה, עשיתי טיול של חודשיים, ואז טסתי עוד כמה פעמים. לא ויתרתי על שום דבר, עשיתי דברים תוך כדי. אז גם אם זה ייקח לי עוד כמה שנים, להיות במקום של אמא ואבא לעומת מה שרציתי היום, וגם, מה זה אמא ואבא? שוב, אני יודע מה זה אמא ואבא, אבל נגיד, ואני מעדיף להיות שמח, מאושר עם כל החוויות שיש לי כל החיים, מאשר שיהיה לי רק עבודה ולא חברים ולא משפחה, ואנשים יתבאסו עליי והתאכזבו ממני כבר, כי הם יודעים שאני לא מגיע, ולא ישמחו עליי כבר כבתור בן אדם, וזה בן אדם רק לא רוצה להיות כזה. אתה מאבד את הבן אדם בגלל כסף, אחי. אתה מבין? אם התפיסה שלך נהיית כסף, ולקנות את הלמבורגיני או את הפרארי שאתה רוצה, איבדת את המהות שלך, אחי. וזה ממכר, אתה יודע, זה מאוד ממכר. זה ממכר, אבל כאילו, בוא, מה הבאת? הבאת? את הספרה החמישית, יעני, של ה10, עזוב את ה100. הספרה החמישית,
עולה כל חודש ב2. לא תגיד יותר מדי. כל חודש עולה לך 20,000 בעובר ושב. אחרי ההוצאות, כן? ואתה רואה ככה, אתה עובר ושב כל חודש עוד 20, ועוד 20, ועוד 20, ועוד 20. אתה ילד בן 22. אתה רואה את זה גדל, ואתה יודע גם השקעות, אז אתה גם משקיע. אתה רואה את הדברים תופחים. וואו. אתה פתאום אומר, בונה, אני מרוויח כמו אחוזון עליון בישראל. כמעט כמו אבא שלי, אתה יודע, אז לא כמו אבא שלי, אבל אתה יודע, מתקרב יותר לאבא שלי מאשר לאמא שלי, שאבא שלי אחד הרופאים הכי טובים בעולם. אתה אומר, רגע, וואו, כאילו, שנייה, מה קורה פה? אבל אז אתה בהכרח, אני ניצלתי מזה, אומר אמיתי, אני ניצלתי מלהישאב לזה, אני לא יודע איך, באמת אין לי מושג, אבל הרבה אנשים נשאבים לזה, כי זה ממכר, כי זה מגניב וזה מעניין. אתה, יש לך את האחות האיפית הזו. כן. כאילו מרגיש לי שיש משהו במשפחה שאתה קיבלת בין לבין. שזה מה שטוב. וואלה, זה מאוד מאוד מצחיק, כי באמת, כמו שאמרת, הבית שלי מגוון רצח. כאילו, אמרנו, אבא שלי כאילו באמת רופא מאוד מצליח, אמא שלי עברה את הדברים שלה, הייתה בגיל 17 כבר עורכת דין, עברה אחרי זה להידרותרפיה, אחרי זה לשיאצו, לווטרדנס, לכל מיני דברים, אחרי זה בכלל עשתה פילאטיס מכשירים, היא הייתה מהראשון שהביאה פילאטיס מכשירים כאילו לארץ, ועכשיו היא בכלל מדקרת סינית וצמחי מרפא, ועכשיו היא סיימה סוכנות ביטוח. מגניב. עכשיו, אמא שלי גם כל החיים לא כזה מרוויחה כסף, כן? חיים כזה, לא עכשיו אין מה לאכול בבית, אבל לא... כאילו, אני הייתי עוזר קצת מדי פעם, מה שנקרא, אתה מבין? כשאתה רואה את זה, ואתה רואה את זה, אתה אומר, טוב, אני לא רוצה לחיות לא ככה, גם לא ככה, כאילו, לא רוצה לא את הדאגות של וואלה, אני לא מכיר את אבא שלי, כאילו, ולא רוצה את הזה של אין מה לאכול, ואני צריך להגיד לילדים שלי, לא. אז אתה צריך למצוא איפשהו את האמצע, אתה מבין? עכשיו, אני מבין האמצע הוא האיזון. עכשיו, אם ניכנס לזה בכלל לעומק, אני ואתה שוב ניכנס לאמונה, אני לא שולט בכמה כסף יהיה לי. אני לא שולט בזה. זה אחד מהדברים שנגזרו מלמעלה. אני שולט באם לעשות טוב או לעשות רע. זה מה שאני שולט בו. פעם לא חשבתי על זה. פעם רדפתי אחרי כסף. אמרתי, אני צריך לעשות כסף. גם משפחה עתידית, גם משפחה עכשווית. אתה יודע, מה, אני לא רוצה להוציא את ההורים שלי לפנסיה, אני לא רוצה לקנות לאמא שלי אוטו, לקחת לה את המשכנתה, אתה יודע, בטח שרוצה, נכון? נכון. סבבה, אין בעיה, אוקיי, הכל טוב. ואם לא? מי אמר שזה מה שיקרה? אתה יכול להתאמץ הכי הרבה שיש בעולם, לעשות את כל הדברים הכי טובים, אז אם לא עשת את זה, אתה לא שווה? אז מה, אז שבע בית מדוכא? וואלה, זה חתיכת נושא, אתה יודע? אתה מבין את הכוונה? כי החלום של כל ילד שמתחיל בעולם העסקים, הוא לא בהכרח ילד. הוא רוצה לסגור לאמא שלו את המשכנתה, לקנות להם רכב, להביא להם כסף. אבל בסוף אנחנו כאילו כמו דמות שהיא... אם עכשיו אתה שואל את אמא שלך, אמא, מה את הכי היית רוצה שיהיה לי? מה היא תגיד? כאילו, מה את הכי רוצה? עכשיו אמרנו מה אנחנו רוצים לתת להורים, נכון? כן. למה? אני חושב שזה מה שהם אולי רוצים במידה מסוימת, ולאו דווקא גם הם לא רוצים, זה מה שאנחנו רוצים. הם רוצים שיהיה טוב, אחי. זה הכל. רק טוב. זה הכל. שתהיה מאושר, אחי, שתהיה מבסוט, שתחייך, שתלך בבוקר ותקרין אנרגיה החוצה לעולם, אחי, שתבוא ותחבק את אמא שלך מהאהבה, ולא שהיא תצטרך לחבק אותך כדי לרומם אותך. היא תעשה את זה אם תצטרך, היא תרומם אותך כמה שרק צריך, אבל היא רוצה שיהיה לך טוב. זה כל מה שהיא רוצה, ולא אכפת לה אם לא סגרת לה את המשכנתה. ואם תשאל אותה, אמא, מה את מעדיפה? שיהיה לי רע? שלא יהיה לי זוגיות, שלא זה, לא משנה מה, שאני אפול כמה פעמים לדיכאון, שלא יודע מה, שאני אפסיד כסף ויעלה וזה, ועניינים, ואני אסגור לך את המשכנתה ואני לא אהיה שמח? מה פתאום, אחי? ברור שלא, נכון? עכשיו, אם הצלחת גם וגם, אשריך, תסלם. כן. ברור שאנחנו לא מדברים על זה, נכון? ברור שזה כן, מדהים, כן, אבל אל תבאס אם לא. אל תבאס אם לא. אל תגיד, וואלה, איזה גרוע, יודע מה? תתבאס. אל תאכל את עצמך. מבין את כמה? כאילו, אל תגיד, אני גרוע. אתה לא גרוע. אין איזה שום קשר בין השניים. עשית את הכי טוב שיש לך. נכון. אתה אלוף אחושרמוטה. תמשיך. מפה זה בור העולם, אחי. תמשיך, כן. זה הכל, אתה מבין? כאילו, ואם היו אומרים לנו מראש, עד בגיל קטן, שזה כל המטרה, להיות שמח, זה הרי המטרה. המטרה היא שוב, היא לא להרוויח 100,000 שקל. אבל אתה גודל לתוך מקום שבו תמיד אומרים לך, תעשה בגרויות, תיכנס לצבא, תעשה כסף, תעשה תעודה.
זה כמו לופ כזה שאנשים, אתה רואה עכשיו, התחילו להבין את זה, ואומרים, למה אני הולך לפי הספר, אחי? לא בא לי. לא יודע, אחי. אתה יודע עכשיו, אני לא יודע מה אמרתי לך את זה. בפגישות שעשיתי עכשיו, עשיתי הרי עוד פגישה גם של תשלם לי כמה שאתה רוצה. אוקיי. וסתם בשביל הקונטקסט, למי שלא, אני עושה מדי פעם פגישות לאנשים שהם מאוד קרובים אליי, שאני עושה את הפגישה, ומי שבא אליי מחליט בסוף הפגישה כמה הוא מחליט שלם, ואני לא מתעסק בזה. אוקיי. עכשיו, ברור לאנשים שאני כאילו מקבל פחות כנראה, ועדיין הכסף שקיבלתי פחות, כאילו היה לי סליקות של עשרות, וה-400 שקל, ה-250 שקל, ה-300 שקל האלה, מרגשים אותי יותר. כי זה מגיע מאהבה. כי זה בן אדם באמת אמר לי, כך, כאילו בא לי שתהיה לך, ואם היה לי יותר הייתי מביא עוד, כאילו, אתה מבין, ואתה גם באמת רואה את זה, ואתה מרגיש את זה, ואתה אומר, עשיתי גם טוב, באמת אני מהמקום שלי, באמת באתי ממקום טהור, והוא ראה שבאתי ממקום טהור, ועכשיו אחרי שסיימנו את זה, הוא גם יודע שאני עוד יותר בא ממקום טהור. אתה מבין את הכוונה? וכמו שאמרנו, אגב, אני עושה את זה נטו, אני עוד לא יודע אם אני אעשה את זה, אני מת מפחד לעשות את זה באמת, ולהוציא את זה ככה לכל השוק, ולהגיד, זה מה שאני עושה, ואתם מחליטים כמה. כי ברור, אני גם כן בן אדם, כמו שאמרתי, אני לא עכשיו איזה, אני מת מפחד להגיד, תשלם, כאילו אני לא שולט בכמה אני מרוויח בעצם. אני זורק את עצמי לגמרי בידי שמיים, וזה המטרה אגב, וזה זה נולד. כאילו, אתה איתי ששם, נכון. וזה זה נולד. זה נולד מזה שאמרתי כוס הומו, אם אני לא מחליט לכמה אני מרוויח, אז זה מה שבכלל אני אשים תגית מחיר לדבר, כאילו. מה זה משנה? אתה מבין מה אני מתכוון? אני אגיד, אני היום רוצה לעזור, אני שם סלוט, אני כל יום יכול לעזור, זה מה אני יכול, כי אני צריך גם לעשות דברים נוספים, נכון? מה שאני רוצה גם שאני אלמד תורה, ושאני אתפלל, ושאני אתן זמן לעצמי לאכול, ולהתקלח, ולהתאמן, ולהיות עם המשפחה, ולהיות עם חברים, כי אני צריך לחיות. אני צריך רק לעבוד. צריך להשתמש ביכולות שהוא נתן לי, במתנת האל שהוא נתן לי, במקום מוגדר שאתה יכול לתת, באמת לתת אותו. אז אם זה מה שאני עושה מראש, שמגדיר X זמן, שאני פשוט נותן את מה שיש לי, ובכל השאר אני אעשה את עבודת השם וקידוש השם גם פה וגם פה, ובלי קשר. אבל אמור להיות טוב. זה להסביר את הערך שלך, אבל כאילו בו זמנית תשלם כמה שאתה חושב. הבנת? שלא כאילו יפלו על ה-50 שקל, אני אוהב אותך ומעריך, וכאילו ברור עולם, בוא נשים את זה על השולחן, בן אדם יעביר 50 שקל, אני אשאל אותו, היה לך לא טוב? ברור, לא ממקום של לשפוט, במקום של אני הערך. רוצה להבין, אחי בוא נראה מה היה לו טוב, הכל בסדר, גם אל תעביר, הכל טוב, רק בוא נבין. כאילו זה, כן, זה מבחינתי לא, פשוט... אני מכבד אנשים מקסימום, בטח, כאילו רוצה שאלה. לעזור, רוצה לעשות טוב, אבל בו זמנית צריך גם אתה לחיות. יודע, כן, כאילו זה... וזה גם חלק, אגב, זה חלק מהמבחן. זה חלק מהמבחן גם להסתכל על בן אדם שאולי מעביר 50 שקל, ואולי יגיד לך גם שהוא לא יכול לשלם לי, ואני עדיין אגיד לו לבוא. נכון, כי נכון. לא ממנו מגיעה הפרנסה, שוב. ואם אני נכון. באמת באמת מאמין בה ושם את זה על מבחן, אז ככה אני צריך להסתכל על זה. אני לא אומר שככה אני מסתכל על זה, הלוואי, וזה היה השורש שלי להסתכל על זה ככה. אני שואף להסתכל על זה ככה, זה מה שאני רוצה להסתכל על זה ככה, ובגלל זה אני שוקל לשים את עצמי במקום הכל כך לא נוח הזה, של להגיד זה מה שאני עושה. כי אם נחזור רגע למה שדיברנו עוד בכלל בהתחלה, אין אמון. אין אמון, לי אין אמון לאף אחד. אתה מבין? כאילו די, נשבר לי הזין, אני רואה את הכל, אחי. אני מסתכל על עצמי, בא לי לפעמים להכיר. נו, על הגועל נפש. אתה אמיתי. נראה שוב מוכר, שוב זה, די, כאילו, מה נהיה? וכאילו אני מבין שככל שאני מנסה להיכנס למה למדתי, של איך אני צריך להעביר את הדברים, אני ככה יוצא פחות אני. נכון. ומעלה אני אגיד לך אמיתי, אתה יודע, ביום יום אנשים מתים עליי, כאילו, אתה אחלה גבר, אחי. אתה מבין? גם אתה אח שלי, אתה גם אחלה גבר, אחי. ואז אני אומר, אתה יודע, בן אדם פה, אתה לא משחק משחק, אתה פשוט אתה, נכון? ולא רק זה, גם אנשים שעוד יותר קרובים אליך, ורואים את העוד יותר שטויות, ואת העוד יותר סטלבט, ואת ההומור השחור, ואת האמונה, ואת כל הדברים שאתה מביא, כי זה מי שאתה, ואתה לא מתבייש גם לסתור אנשים בפנים, ולהתעצבן עליהם, ולהגיד לו שהוא טמבל ככה. נכון. ואז אוהבים אותך עוד יותר. ואז אתה אומר, רגע, מה אני עושה אז? למה ככה? למה כל האסטרטגיה? מה זה עוזר? בוא נהיה כאלה, אחי. חלאס עם הפרסומים המגעילים האלה. אני יכול להגיד לך, אני לקחתי על עצמי משהו, בתוך הפרסום שלי, שמשהו שלימדו כל אחד בעולם השיווק, זה ללחוץ על כאב. נכון. אחד הדברים שהיום עושים מהם הכי הרבה כסף בעולם הרשתות, זה מלגרום לך להרגיש לא טוב. נכון. ואני יותר טוב. זה הקבלה, אתה לא טוב ואני יותר טוב. אז לא. אל תעשה את זה, אני לא מוכן לדרוך על אחרים, אני לא רוצה להקטין אף אחד. לא רוצה להקטין. השאלה אם זה דריכה או שאני אומר לך, תשמע, אתה כאילו, זה הכאב שלך, אני יכול לעזור לך. יפה. אמרתי, רגע, למה להכאיב בצורה לא נעימה? נכון. בוא נדבר על זה שאח שלי יקר, אתה בן אדם מדהים. נכון. אתה תותח של החיים. בוא נראה אפשר לעשות אותך באמת עוד יותר.
זה הכל. זה הסתכלות. אתה בן אדם, אתה מדהים, אתה כולך איש טהור, אין כמוך. נכון. בוא נמצא אותך. מבין את הכוונה? יש לי את האפשרות לקדם אותך ולעשות לך טוב, אחי. כן, בוא נמצא איפה. עכשיו, נכון, זה לא סקסי, נכון? נכון. כי אני לא לוחץ עליך. נכון. אני לא מכאיב לך. אבל למה שאני רוצה אני להכיב לא לך? איש מכירות שמתקשר אליך ועושה לך שאתה יושב פולו. עם חבר, כל מה שאנחנו מדברים על זה שאתה יושב עם חבר ואומר לך שרוצה ללכת לחבר שהוא כבד משקל ורוצה עכשיו ללכת להוריד משקל. אתה לא תגיד לו יא שמן, יאללה, לך, הגיע הזמן, נכון? אתה בחיים לא תגיד לו הגיע הזמן. תגיד לו, זה אלוף אתה אח שלי יקר. נכון? זה מה שאתה תגיד לו. נכון. יכול להיות שאולי תשאל אותו מה קרה שהחלטת עכשיו. שזה אחלה שאלה דרך אגב למחירות, כן? אבל אתה לא תביא ותגיד לו, וואלה, הגיע הזמן, יא שמן מסריח. וואלה, כי או זה כבר תיכנס נהיה איתו מגעיל, אחי. מה קרה? אתה לא יכול יותר לא להוריד חולצה בים? אתה לא תגיד לו את זה, נכון? וואלה, זוועה. אתה לא תגיד לו, מה, אתה לא מצליח לצאת עם בחורות? אתה לא תגיד לו את זה. תחשוב איך זה נשמע, אחי. אתה מבין? זה אנחנו רואים את זה גרוע, כל זה היום פתאום עכשיו. בפרסומים, ובדיבור, גול אז תגיד לו, נפש, מה, אחי. אח שלי יקר, מה, החלטת על זה או החלטת לה להתמיד? בא לך וואו. להיות גרסה חדשה? וואו, אחי. מה קרה? מה, מאיפה נכנס לך הג'וק הזה שפתאום בא לך להיות מכונה? ואתה מכונה, ואתה כן. מסוגל, אחי, ואתה יכול. ואגב, יש מצב שתגיד לו, אח שלי יקר, אתה יודע שאתה סבבה גם עכשיו איך שאתה, נכון? אתה יודע שאני חולה עליך ואוהב אותך ואתה אחלה גבר. ואתה יודע שבחורות מדברות עליך מאחורי אגב דברים מדהימים, אחי, ולאף אחד לא אכפת. ואז הוא ירצה את זה בשביל עצמו, אחי. נכון? כי זה מה שאתה תגיד לאח שלך נכון. היקר. וזה מה שצריך להגיד גם בכללי, למה שאני ארצה להכאיב למישהו? אחי, באמת אני לא מצליח להבין את זה. אני בעצמי הייתי עושה את זה ואני אומר לעצמי, למה? נכון. כי מה? כי זה כאילו מביא אחוז המרה יותר גבוה? וואלה, אז שלא שיזדה יביא לכסף, אחוז המרה אחי. יותר גבוה. חלאס עם הכסף. אני בזמן האחרון לעצמי, אני מכיר את עצמי, שוב, אתה מכיר אותי ביום, אני אור שמאיר אחרים. כמה שאני מצליח להעיר את עצמי, ככה אני מצליח להעיר אחרים יותר. נכון. זה החיים שלי. אם אני היום כבוי, אני לא אצליח להדליק יותר מדי אחרים. ואם עכשיו יגיע מישהו, אז הוא ידליק אותי ואני אדליק אותו. נכון. מבין את הכוונה? נכון. ואז אני אומר לעצמי, רגע, אבל השיווק הזה לא מגדיל אחרים. הוא לא מגדיל אותו. זה מגדיל למטרת כסף, אחי, שכאילו הוא בסוף חי לופ של חרא וכמה אולי אחוזי המרה בהמשך יש לו. איכשהו יצליח מתוך זה להגדיל את עצמו. אבל אם שוב, עכשיו אם אני גורם לו להרגיש חרא עם עצמו עכשיו, אז לא בטוח שהוא יצליח בכלל. נכון. הוא לא חרא עכשיו. איך שיקר פתח את העסק, אתה מדהים, עצם זה שבכלל החלטת לעשות צעד כזה, ואם הוא בא ממקום טוב גם, למשהו, איזה גבר אתה, וואלה, שאתה אתה מוכן, אלוף. אתה מוכן עכשיו ללכת לעשות כל העבודה הקשה הזאת, איזה גבר, תותח אתה. כן. אתה מוכן עכשיו זה שכל החברים שלך יסתלבטו עליך, לא יבינו מה אתה עושה, שאתה תסביר להורים והם יגידו לך, וואלה, לא מבין מה אתה נותן בכלל? אז תותח אתה. מבין? למה לא לעשות את זה עם חיוך, אחי? לא באח שלי, תהיה בטוח שההורים שלך לא זה, ואם אתה כך... לא, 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 לא. אח שלי, אתה גבר רצח, ואם אתה מוכן להתמודד עם כל החרא, אז אתה עוד יותר גבר רצח, כי תהיה בטוח שיש גם חרא. אף אחד לא מקום לך חלום. כן, כן. אתה מבין? וואו, אחי. דבר במקום חיובי, אחי, ותחשוב עליי גם איך שאני מלווה. אי פעם ירדתי עליך? לא, בחיים. עכשיו אתה שלחת לי עכשיו מה שישבנו עליו עכשיו. מה הדבר הראשון שאמרתי לך? מה זה, מה על שלחת לך? הסטורי, על הסדרת סטורים. הדבר הראשון שנתתי לך כתגובה. בוא אני אעזור לך. לפני זה עוד. שזה כאילו שזה טוב, שזה פגז. אח שלי יקר חשמל נכון, וגם החמאתי לך נכון, למהירות, נכון? נכון. קודם כל שמתי את הדברים הטובים. אמרתי לך ביחד עם זה בגלל שאני מלווה אותך, בוא רגע אני אתן לך גם מה אתה נכון. יכול עוד יותר לשפר כדי להיות עוד יותר טוב. כי אתה כבר תותח רצח. וואלה, מדהים, אחי. ולא אח שלי יקר, בוא תראה עשית ככה כאילו, וככה. תראה איזה מגעיל וכמה אתה צריך לשפר וכמה זה... שחרר, אחי. לא. וגם יכול להיות שאני גם מפחד בתור מלווה להגיד לך שאתה תותח רצח, כי אז אם אתה תותח רצח ותותח אחוש שרמוטה, אז אולי אתה לא צריך אותי. נכון. נכון? זה פחד מסוים של נכון, הרבה בעלי עסקים, של נכון. הרבה מלווים בכל מיני תחומים. גם אתה בתחום הרכב, אם אתה רק תיתן, אז מה יגידו? מה, אני לא צריך את אברהם? נכון. אבל לא, אחי. לא, אחי. אני נותן לך ים, ואתה עדיין, אחי, עוד יותר רוצה אותי וצריך אותי. כי אתה לא תעשה את זה לבד, אחי. אתה לא רוצה אנשים שצריכים, אתה רוצה אנשים שרוצים. נכון. מי שחושב שהוא אוקיי, יודע לעשות אנחנו לבד, מדברים. אחי, שיעשה לבד. מה? אני לא רוצה אותך כי אתה צריך אותי, אני רוצה אותך כי אתה רוצה אותי, אחי, כי אתה רוצה לשבת איתי פה, לא כי אתה צריך לשבת איתי פה. תשמע, זה גם וגם, אבל צריך... זה לא. יבוא ממובן של רוצה. לא רוצה שאף אחד יצטרך אותי. לא, אנשים צריכים אותך, מה? אתה מקדם לא אנשים צריכים אותי. בעסקים. רוצים. אף אחד לא צריך, אתה לא צריך את העסק. נכון. אתה רוצה. נכון, אתה יכול לעשות את זה לבד. אתה לא צריך אותי, למה? אתה לא יכול ללכת לעשות את זה בלעדיי? אתה יכול.
ישקרו עליך, אבל אתה יכול. אתה יכול לעשות הכל. יכול להיות נכון. שתיפול לכמה דברים. לא יודע, עזוב, לא נכנס לאנשים אבל אתה רעים, לא יכול, אנשים רעים. אבל אתה יכול. אתה מבין? בטח שיש אנשים שידפקו אותו אולי לאורך הדרך, אבל זה לא מעניין. אני מסתכל על זה שבכלל, אתה יכול לעשות הכל, אחי. הכל טוב. אני רוצה שתבוא אליי כי אתה רוצה, לא כי אתה צריך. תשמע, תחשוב איזה כיף, זה הלידים של היום, שאנחנו מקבלים של רוצה. איזה תהליך, אחי. איזה כיף. אתה יושב עם הבחור, ואומר לך, אחי, אני סומך עליך, אחי. בוא נשב לנו כוס קפה. אתה יודע, גם יש נקודה, אני תמיד אומר, זה קורה הפוך, כן, אבל השם לא נותן לנו את מה שאנחנו רוצים, נותן לנו את מה שאנחנו צריכים, לא יודע למה זה הזכיר לי את זה, רציתי להגיד את זה עוד מקודם. אוקיי. היה איזה אחד שחשבתי על זה, חשוב כמה דברים אנחנו מבקשים ממנו. כמה דברים בא לנו. דיברת על זה גם, כי אני רוצה ככה וככה שיהיה בעתיד, נכון? אבל השם לאו דווקא ייתן לך את מה שאתה צריך, אולי לפעמים כן. תחשוב כמו אבא, עכשיו שאתה אבא ויש לך ילדים, תיתן לילד שלך את כל מה שהוא רוצה, אם הוא רוצה עכשיו לדחוף את היד לחשמל. לא. אם הוא רוצה עכשיו, לא יודע מה, ללכת לשחות בים שהוא עוד לא יודע לשחות, אין לו מצפים, אין לו כלום. אם הוא רק ירצה לאכול אוכל לא בריא, לראות טלוויזיה כל היום, לאו דווקא, נכון? אתה תיתן לו את מה שהוא צריך. נכון. אולי גם את מה שהוא רוצה מדי פעם, כי אתה אוהב אותו רצח, נכון? נכון. ואפילו אם זה לא טוב לו, אתה תיתן לו מדי פעם את מה שהוא רוצה, נכון? אולי לפעמים אפילו תיתן לו ללמוד גם לבד, תיתן לו את מה שהוא רוצה, ותראה כאילו אם אתה יודע שזה משהו שמחשמל בקטנה, אז אתה תיתן לו שהוא יתחשמל בקטנה, נכון? וזה משהו, כאילו אתה תיתן לו רגע ללמוד. שילמד. בדיוק. אז בסוף, אבא לילד רוצה לתת לו את מה שהוא צריך, ולא את מה שהוא רוצה, וכנ"ל אבא שבשמיים רוצה לתת לך את מה שאתה צריך, ולא את מה שאתה רוצה. נכון. בוא יש לי נקודה לאמונה יפה. שאומרים שאתה מבקש מבורא עולם משהו, אז הוא מיד לוקח את החבילה, מה שאתה צריך, אורז לך ושולח. אבל הוא שולח את זה בדרך של אמונה. ששם אתה צריך להגיד לו, אבא, אני אוהב אותך, אני מאמין, אתה עושה מה שנכון לי. אם אתה מתפלל, אבל לא מאמין, אתה לא בדרך הנכונה. המשלוח לא יתקבל אליך, אחי. נכון. אגב, אתה יודע, יש נקודה שאני אחזק את זה עוד יותר, ויוסיף לזה אפילו מה שנקרא, אנחנו אוהבים להגיד מגיע לי. נכון. אני יושב פתאום בבית ומרגיש לא טוב, ואז אני אומר, מה? וואלה, מגיע לי להרוויח ככה וככה, ובית ככה וככה, ועסק ככה וככה, וחברים אולי, וזוגיות, וכל אחד עם הזה שלו מגיע. איך אני חושב שמגיע לו משהו? לא מגיע לנו כלום. מה מגיע לי? כי מה? מה זה מגיע? עכשיו אני אגיד לך יותר מזה, לפי התורה אם אתה אומר מגיע לי, אז בוודאי שהשם דבר ראשון שהוא יעשה, זה לפתוח את הספר, ולראות אוי ואבוי אם איכשהו חלילה, וואו. הוא לא הביא לך את מה שמגיע לך. כאילו יכול להיות שהשם יהיה איתך ואז מה רואים בספר, אח שלי היקר? ההפך הגמור הרי, נכון? יראו שהשם עשה איתך חסדים אדירים, ואתה בחובץ לו, לעומתו כאילו מה שנקרא. ואז כבר פתחו את הספר, ולא יהיה ברירה, אלא לא תברח. לאזן קצת. אז אל תברח. תגיד מגיע לי. נכון. אל תגיד מגיע לי. זה התבלבלות עם תודעת שפע, אבל. נכון, שוב, לבקש, לא כי מגיע לי, כי השם רחמן אדיר אוהב אותי בטירוף, נכון. הוא ייתן לי את הכי טוב שיש נכון. בעולם. כי אני גם ראוי, כי אני הבן של השם יתברך. נכון. ומעצם זה שאני פה בעולם, אז אני ראוי לדברים, לא מגיע. נכון. זה שני דברים אחרים. נכון. ראוי ורוצה, מדהים, מצוין. נכון. לא מגיע. תעשה איתי כי אתה אבא רחמן אהוב שרוצה שיהיה לי הכי טוב שיש בעולם. ואם נגיע לבקש מהמקום הזה, אנחנו נקבל הרבה יותר מים. כי זה הרגע שאתה גם מבין שאתה פתאום מעריך את מה שיש לך, ואתה מתחיל להגיד תודה. נכון? זה לא מובן מאליו, אחי, זה כאילו תודה לבורא עולם שיש לי את זה ויש לי את זה. אחי, אגב, אתה יודע, אני בא מבית אתאיסטי לגמרי, אמרתי מקודם שאני אגיד למה היה לי את השאלה הזאת, לא זוכר אפילו מה, אמרתי שאני אגיד מה היה בתוך הדבר הזה, לא זוכר איפה זה היה, אבל קיצור, באתי מבית אתאיסטי לגמרי, אצלי בבית, כאילו, אפילו לפעמים מדברו על חרדים לפני ערבים, כאילו ברמה הזאת, תמיד, כאילו עכשיו בשולחן מסתרבטים על מישהו, אז זה חרדים לפני ערבים, כזה. וכשאני התחברתי, כאילו, הייתי מאוד רחוק, הייתי אוכל הכל, אחי, אכלתי חזיר, אכלתי שרימפסים, אכלתי הכל מהכל, אחי, הייתי עושה ביום כיפור, מה שאתה לא, כאילו, אתה יודע, אף פעם לא במטרת להרע, כאילו לא לעשות רע או בכוונה, אלא פשוט חי את העולם, אתה יודע, לא חושב שיש מישהו שמתעניין בי, רואה אותי, ובטח לא מבין מה קורה איתי ביום יום, כאילו, לא ברמה הזאת. ובצבא הייתי עוקץ גדול, הייתי יוצא הביתה המון, אחי, הייתי כל פעם מבקש לצאת הביתה, והיה לי חברים יותר גדולים ממני שלימדו אותי את הדברים הקטנים, כאילו, של איך לעשות את זה. והיה מישהו ספציפי, אחי, שכל פעם הייתי מתייעץ איתו. הוא גם כן היה כמוני כזה חכם, בשפת גוף, בהעברת מסרים, היינו מתייעצים כל פעם בקרימינולוגיה שלנו. אוקיי. ואחרי זה 3 חודשים שאני יוצא כמעט קבוע, אחי, בתור
לוחם, אחי, בהנדסה קרבית, וכל מי שבהנדסה פה יודע ששבת ראשונה כולם סוגרים, רק אני ועוד מישהו שארגן את השתיים מאח שלו הגדול לפני שהוא התגייס יצאנו, אחי. וואו. אז איזה חודשיים, 3 שאני יוצא ברצף, ופתאום יש איזה חוסר ביטחון כזה, אני אומר, וואלה, לא יודע אם אני אצא הפעם. אני מתקשר לחבר כזה, ואתה יודע, מתכננים את הכל, ובסוף הוא אומר לי, תשמע, תבקש מהשם גם. אני אומר, עזוב אותך, מה הקשר לבקש מהשם? די, שחרר אותי. מה קשור, אחי? אתה והשטויות שלך, עוד פעם אתה בא אליי עם השם, הוא בא מבית דתי, וכל פעם שאני יושב אצלו ביום שישי, הוא, אתה יודע, מניח תפילין, ולא מכפייה, שואל, רוצה, כאילו, אתה יודע, מנימוס כזה. אתה אומר לו, לא, סוגר, וזה הכל נגמר הסיפור. ואז הוא אמר לי כזה, תבקש מהשם. אמרתי לו, מה הקשר? כאילו, אל תזיין לי את המוח, בוא, שחרר אותי עכשיו, אתה והשטויות שלך. ואני זוכר שהלכתי לבקש מהמפקד. כאילו, נתקתי את הטלפון בזה, לא קרה איזה משהו מיוחד בטלפון, נתקתי את הטלפון, משחרר אותי, הולך למפקד, מבקש ממנו, הכל טוב ויפה. מסיים מבקש מהמפקד, עדיין חוסר ביטחון. לא מרגיש מספיק בטוח, והכל היה טוב. ביקשתי ממנו מושלם, שום דבר לא השתנה. הכל היה חשמל. כל מדויק, מה שנקרא. ואמרתי, טוב, יאללה, קוסום. הוא אמר לי בטלפון, אז משפט חשוב, הוא אמר לי, זה לא עולה לך כסף. מבין את הכוונה? מעניין. עכשיו, ואז אתה יודע, כמו יהודי טוב, לא עולה לי כסף? סבבה, אם לא עולה לי כסף, מה אכפת לי? יש לי פה עוד דרך לשפר אולי את האחוזים שלי לצאת הביתה? יאללה. הלכתי, קניתי פחית, הוא לי כזה יושב, אתה יודע, יש לך שעה תא שבתור חייל כאילו בזה, שעה אחת שבה אתה יכול להיות בטלפון מכל הדברים, שעה חופשית. יושב בערב, ודבר ראשון שאני אומר לעצמי זה, אתה יודע, אני יושב, הכל כבר מוכן, אני אומר, איך אני מדבר איתך בכלל? אני צריך לדבר איתך כמו חבר, כמו להגיע לשופט, כאילו לדבר איתך בכבוד, וזה עם אלוהים. כן, עם אלוהים, כאילו מתחיל איתו שיחה, ואומר לו, איך אני אמור לדבר איתך? זה הדבר ראשון שאמרתי, כאילו, מה, כאילו, איך בכלל? ואז אמרתי, טוב, אתה יודע מה, אני אזרום עם זה, כאילו, אתה יודע, אם אתה קיים, אתה יודע מה קורה לי בבטן, אז אין טעם בזה שאני אשתדל להיות איזה משהו רעות, אני מדבר איתך כמו אח שלי היקר פשוט, כאילו, ובוא נדבר רגע. ואז אמרתי לו כזה, תשמע, וואלה, אני מת לצאת הביתה, כאילו, אגיד לך אמיתי, מה אני נשקר לך, כאילו, אתה שוב, אתה יודע מה קורה לי, מת לצאת הביתה, מת ללכת לסופש הביתה, ליהנות עם החברים, ואז נזכרתי בחברים, והחברים שלי צדיקים כזה, קצת חזרו בתשובה, וזה עניין אותי, עזוב אותי, לא בשבילי. אם אני לא יוצא ליד, מתן, רועי, דני, כולם כאילו, אבנר, כולם מבואסים רצח, אם לא תוציא אותי. מה לא, תן לי לצאת כדי לשמח אותם, עזוב אותי, לא בשבילי, בשבילם. וכמובן שיצאתי הביתה. אשכרה. ולפני זה אמרתי לו, יודע מה, כאילו, תוך כדי שאני מדבר, אמר לו, יודע מה, אם אני יוצא, מניח תפילין, נזכרתי פתאום באבנר, כאילו זה שאמר לי לבקש מהשם, אמרתי, הוא מניח לי, כל פעם הוא מציע לי ביום שישי, אם אני יוצא יום שישי שאני יושב איתו, מניח תפילין. פעם שעברה לפני זה שהנחתי היה בבר מצווה. וואו. לא יודע איפה התפילין שלי. ופה זה גיל 20, 21. כן, 19 כזה, 20, כן. אוקיי. איפשהו שמה, 19 כזה אני חושב. וטוב, מקבל על עצמי את זה באהבה גם, כמו שאלתי לך, לטובת החברים ולא במקום של הנה יאללה בוא כאילו תראה לי שאתה קיים, במקום של וואלה, אני רוצה להאמין בך, תראה לי תראה לי קצת אני נותן גם, כאילו, אתה מבין, כאילו, תראה לי שאתה פה, אני בא איתך יד ביד, כאילו, מה שנקרא. אני לא מניה, כאילו, לא רוצה סתם. אחרי שנים הבנתי שקודם כל אחת הסיבות שזה יתקבל זה כי לא ביקשתי על עצמי, זה באמת ביקשתי על החברים. מגניב. ובאמת, אתה יודע מה שנקרא, ברגע שאתה לא מבקש על עצמך, אתה מבקש על משהו אחר. בדיוק. וגם יש עוד איזה נקודה שאני לא זוכר עכשיו בדיוק, אבל מעצם זה שפשוט שאתה לא מבקש תפילה על עצמך, אתה מבקש על משהו אחר, סיכוי יותר גדול שתתקבל. כי בורא עולם אומר הוא רחמן, אני רחמן. הוא לא מבקש על עצמו, הוא מבקש על מישהו אחר. יאללה, בסדר, תמיד. וכמובן הגעתי ביום שישי, הנחתי את התפילין וזה עניינים, ומאותו רגע לא היה לי ביטחון לבקש מהמפקד, בלי לבקש מהשם. איזה קטע. כי אז אמרתי, רגע, אני לא יודע אם אני שביקשתי מהמפקד, זה מה שהוציא אותי, או אני זה שישב עם השם רגע, דיבר איתו כמה דקות וביקש ממנו בכלל. כי אני לא יודע, כי אם הוא קיים, אז בטח שהמפקד לא אומר כלום, נכון? אני בן אדם חכם, אני יודע להפעיל את הראש. ואתה אומר, רגע, אז אם הוא קיים, ואז אתה מתחיל כזה, וכל פעם מחדש, אז מאותו רגע שהייתי מבקש משהו מהמפקד, הייתי מבקש גם מהשם. מגניב. והייתי יוצא, תשאל את כל מי שהייתי בצבא, יוצא ברמה באמת באמת קיצונית, אחי, חייל קרבי, מפקד, גם מצטיין לא מעט פעמים, כאילו, אתה יודע, בכל מיני דברים. גם שבוז לא קטן, כן, אתה יודע, יש לי גם את הדברים שלי שהייתי שמה, אבל מפקד, אחי, הכל ברובעית, כאילו, אתה יודע, הכל רגיל, ואני חושב שהייתי איזה 40% מהשירות בבית, משהו כזה. איזה כאילו. מטורף. כן. בוא'נה, אחרי שאתה מדבר עם אלוהים, אתה לא יכול להפסיק. אתה לא יכול, זה כל הקטע, אז זה אתה הרגשה ביקשתי על בקשת יציאה, ואז אתה אומר, רגע, מה קורה? כאילו, אז עכשיו אני צריך לבקש על הכל.
עכשיו גם לא רק זה, בהתחלה אתה יודע, זה היה תפילין, אבל אז אתה אומר, רגע, שנייה, אתה יודע, אחרי חודשיים זה כבר נהיה לגיטימי, נכון? אז אתה לא יכול להניח רק ביום שישי, אתה לוקח אצלך עוד דבר ועוד דבר, כי שוב, לא במקום של, במקום של אם אתה אמיתי, אני רוצה לבוא לקראתך, אתה מבין את הכוונה? ואני נכון. מבין שמה שעשיתי עד עכשיו, הוא אומר שאם אני רוצה להתקדם ולהתקרב אליך ולקבל ממך עוד, אז אני צריך לתת גם, ולעשות מעצמי גם מאמץ. אתה מבין את הכוונה? גם אם אני לא יודע מה זה אומר. כן. ולאט לאט אתה מכוות לעצמך את המוח להסתכל בכיוון מסוים, ואתה לומד דברים, ואני אגיד על עצמי בצורה הכי פשוטה שיש, שפשוט ראיתי יותר מדי צירופי מקרים. ביקשתי יותר מדי דברים שהיו נראים לי לא הגיוניים, שהתקבלו. ויותר מדי כאלה. עכשיו, אני לא קורא לזה נס. זה לא נס. שאלה לך גם, רצוי לא להגיד נס על דברים. כי אם אתה תגיד שמשהו קרה נס, אז בעצם כאילו, גם הקטנת את הכוח של השם, זה לא נס. זה הנהגת השם. נס זה משהו הרבה יותר גדול. זה הנהגת השם, נס זה נס פח השמן, אחי. למרות שגם זה הנהגת השם, אחי, אתה מבין? לא נס, זה פשוט השם עשה את מה שהוא עשה, אחי, הוא יכול לעשות הכל הרי. אז זה הנקודה שבה אנחנו צריכים להסתכל עליה, אחי. יש לי שאלה. שאלנה. איך היית מדבר היום עם אתאיסט ומסביר לו את ההרגשה הראשונה שהרגשת שדיברת עם בורא עולם? אני אגיד לך מה, אני חושב שהנקודה שלי הייתה לא רגילה שם, כי אני באתי מבית שהוא קצת אנרגטי, ואני חושב, שוב, אחרי שנים, באותו רגע אני לא ידעתי להסביר את זה, זה היה מאוד שטותי. זה כמו שאתה מתחיל להתאמן, אתה לא מרגיש את האימון הראשון, אז רוב הסיכויים שמי שמגיע ממקום כזה, לא ירגיש עכשיו, הוא יניח תפילין, הוא לא ירגיש איזה להבה הכי ורודה סביבו, דברים כאלו, או שכפת שהוא מסתובב איתו, זה לא ככה. אתה מבין, זה לא תחושה המוחשית הזאת. אבל אחרי שתהיה חצי שנה בדבר הזה, ואז תסתכל רגע אחורה, תגיד איך הייתי ככה. מבין את הכוונה? אבל למה שאתאיסט תהיה חצי שנה בניסיון של יפה. משהו? זה לא מגיע מתוך זה. אני חושב על עצמי אני שנים הייתי בדיכאון לא מובן. כשאתה לא כשאין אף אחד שישפוט אותך בעולם, כשאתה נמצא בחדר לבד, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. נכון. ואם אני חכם בלשון שלי ובשכל שלי, ואני יודע לייצר מצג שווא מסוים, או לעשות כל מיני דברים, אתה יודע, כל מיני קסמים, תככים, לא יודע מה, אז אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. ואז אתה מאבד את עצמך. אתה ממש מאבד את עצמך. ואני חושב שאני איבדתי את עצמי באיזשהו מקום. אמנם היה לי אותי, אבל היה לי אותי כי היה לי אחריות. אם לא היה לי אחריות עליה, אז הייתי עוד יותר, כאילו, הייתי צריך לדאוג למשפחה וזה אסף אותי לאיזשהו מה שאני צריך להיות אבא בבית, ואני צריך להיות גם מסודר. אם לא היית נאבד? אני חושב שכן, אחי. גם אם לא אמא שלי, כנראה הייתי לוקח את כל הדברים שלי למקום פחות טוב בחיים. ככל הנראה. מעניין. אני בן אדם, אני לא יודע אם יצא לך לראות את זה בקטנה, סתם ישבנו, ראית עם הרובה, אחי. אני בן אדם מאוד קרימינל, אחי. יושב, אחי, מתכנן כל מיני שטויות, אחי. אני מאוד קרימינל, אם הייתי גדל במקום אחר, עם אמא אחרת. יש מצב שהיית מוכר איברים היום. כן, והייתי עושה את זה גם בצורה מוצלחת, אחי. אתה מבין את הכוונה? אז אני חושב שבאותו הרגע לא הצלחתי להבין את זה, אבל כשדיברתי עם משהו, אז קיבלתי על עצמי שיש משהו. ואם אני רגע אכנס, אני לא סתם אומר את זה, כל אתאיסט שישמע את זה, או שהוא, אני לא, כנראה, שוב לא נדרכה, שאם כנראה שהוא בתחושה כזו או אחרת באיזשהו שלב בחיים, הרגיש שיש משהו שהוא יותר גדול ממנו. בצורה מסוימת. יכול להיות שנשמע לו הגיוני כל הנושא של המפץ הגדול, של האבולוציה, של כל הדברים האלה, וזה נשמע לו הגיוני כי המדע חכם. המדע יודע להסביר את דרכי השם בעולם בצורה מסוימת. הוא יודע להסביר איך הדברים קורים פה, הוא לא יודע להסביר את הסיבה שלהם. אבל אם הוא ייכנס לסיבת הסיבות, הדבר הזה, הוא לא ימצא תשובה. כי שם זה כבר האלוקות. חוץ מזה. אתה מבין את הכוונה? עכשיו, אני יכול להגיד לך על עצמי, אחרי הרבה שנים אמרתי, גם אם אין אלוהים, טוב לי לחיות ככה. טוב לי שיש לי אמונה מסוימת, טוב לי שגיליתי את הערכים האלה. טוב לי להניח תפילין בבוקר ולכוון למטרות מסוימות במהלך היום. אז הבן אדם האתאיסטי הזה ששומע עכשיו את הסרטון הזה, קודם כל אני מקווה שמשהו פעל אצלו בפנים, והוא כבר יכול להתחבר לתחושה הזאת שדיברתי עליה, ואני אגיד משהו ואז אני אתן דוגמה על זה. הרבה אנשים אולי ביום יום שלהם לא ירגישו את זה, אבל ברגע שיקרה משהו מאוד קיצוני בחיים שלהם, של תאונה, של איזה
תלוי בין חיים למוות בצורה כזו או אחרת, של משהו מאוד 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 קיצוני, של חוב אדיר, שלא משנה מה, בסוף כנראה כל אדם יחזור לשם. ותשים את עצמך רגע בסיטואציה הזאת, מה אתה תעשה כשתגיע לשם, ועכשיו אני אתן את הדוגמה של סבא שלי, אמרתי לך, המשפחה שלי הייתה מאוד מאוד אתאיסטית. סבא שלי הכי אתאיסטי שפגשתי בחיים, הוא בא מבית חרדי, ומהחרדות הזאת הוא יצא, אתה יודע, הכי קיצוני שיש לצד השני. וואו. עכשיו הוא למד גם גמרא וזה דברים, כאילו למד, והיה הכי קיצוני שיש לצד השני, וסבא שלי היה לו סרטן בריאות, זיכרונו לברכה, והיה איזה יום שקיבלנו כזה, איזה בדיקה שהייתה לו, וכל הבית נהיה לבן, אחי. אמא שלי, אחים שלה, כולם נהיו לבנים. אני הבן אדם היחיד שמאמין. אף אחד לא מאמין. ואני היחיד שאיכשהו נשאר עם קצת חיוך. ולמה חיוך? אתה יודע, בית שיכול להסתכל על מוזר. דיברתי עם סבא שלי, אמרתי לו, סבא, אולי יש טעות בבדיקה. לא יודע, אולי קיבלת דף של מישהו אחר. אם כן, לא, מה נעשה? כאילו, ברור שאני עצוב לי. אני חייב אותך בעולם ולא רוצה שיקרה שום דבר, אבל רגע, רק קיבלנו את הבדיקה. עוד לא עבר 12 שעות, עוד לא עבר יום, שנייה, עוד לא הלכת לעוד ביקורת. רגע, שנייה. בואו לא נשים גזר דין עדיין. יום אחרי זה, התקשרו אליו ואמרו לו שזה באמת היה בדיקה של מישהו אחר. עכשיו, מה אתה מדבר? אני אומר, ברוך השם, אתה יודע, וכל מיני כאלה כל הזמן. וסבא שלי אמר לי שם, אמרו לי שזה בדיקה של מישהו אחר, ברוך השם. יואו. פעם ראשונה בחיים שמעתי סבא שלי אומר ברוך השם, והפעם היחידה ששמעתי אותו אומר דבר כזה. גם לא העמקתי אותו שם כדי ללחוץ עליו יותר מדי על הדבר הזה. אבל זה הנקודה שעושה לי עד היום טוב בלב לדעת שהוא אמר את ברוך השם האחד הזה, לפני שהוא עלה לעולם הבא, אחי. כי היה לו נקודת אור פנימית. נקודת אור קטנה, אחי, שיכולה לשנות את הכל, כי אם אנחנו רגע אחד מסכמים את כל הדבר הזה, לא משנה מי אתה, לא משנה מה אתה, לא משנה איפה אתה ומה עשית. תמיד אפשר לחזור, אחי. כל עוד הנר דולק, אפשר לתקן. והשתבח שם הולד, תמיד יקבל אותך בזרועות פתוחות, אחי, במקומות טובים. אם אתה רואה מישהו שלא מקבל אותך, אז הוא לא עובד, כאילו הוא לא עובד לפי הנהגת השם. נכון. ובסוף צריך לאהוב אחד את השני, אחי, זה הכי חשוב. וואו, אחי. אח שלי יקר, היה תענוג, יגב. אין עליך בעולם.